פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת יתרו שנת תשפ"ב היא הפרשה שעוסקת במעמד הר סיני, קבלת התורה. נצטווינו בכל יום לזכור את מעמד הר סיני, כך מצווה אותנו התורה, אחד מששת הזכירות שאומרים בני עדות אשכנז, אחד מעשרת הזכירות שאומרים בני עדות ספרד. אומרת התורה, ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו מלבבך כל ימי חייך, והודעתם לבניך ולבני בניך, יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב. באמור השם אליי, הקל לי את העם והשמיעם את דבריי, אשר ילמדון לעירה אותי כל הימים, אשר הם חיים על האדמה, ובניהם ילמדון. נסתבינו לזכור בכל יום את מעמד הר סיני, ולהנחיל את מעמד הר סיני לצאצאים שלנו. כמו שאומרת התורה, הקל לי את העם והשמיעם למען תלמדון לעירה אותי, ואת בניהם ילמדון. התורה מצווה אותנו להעתיק את הדברים ולהנחיל אותם לבנינו לדורות עולם. הפרשה הזאת, פרשת יתרו, היא פרשה שעוסקת במעמד הר סיני, והזוהר הקדוש שואל, מה זכה יתרו שפרשת קבלת התורה קרויה על שמו? משה רבינו אין לו פרשה על שמו, נכון? כתוב בפסוק, זכרו תורת משה עבדי, כל התורה כולה נקראת על שמו של משה רבינו. מעטים הם האנשים שיש להם פרשיות, כמו פנחס, כמו קורח, כמו נוח, אבל שיתרו זכה לפרשה של קבלת התורה, פרשה כל כך מרכזית, זכה ביתרו שהפרשה הזאת תקרא על שמו, ודאי שהדבר הזה צריך ביור, מה הסוד הטמון כאן. כדי להבין את הדברים צריך ללמוד קטע ברש"י, בתחילת הפרשה, על הפסוק בישמע יתרו כהן מדיין חותן משה, שואל רש"י מה שמועה שמע ובא, ורש"י מחבר בין שני דעות בגמרא במסכת זבחים, קט"ז, אומרת הגמרא מה שמועה שמע ובא, אומר רש"י שמע קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. רש"י מעתיק שניים מתוך הדעות של התנאים שכתובים שם בגמרא, יש עוד דעה שמע מעמד הר סיני, אבל רש"י לא מעתיק את זה כי יש מחלוקת אם יתרו הגיע לפני מעמד הר סיני או אחרי מעמד הר סיני. לכן אומר רש"י מה שמועה שמע ובא, שמע קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. השאלה הראשונה שכל אחד שואל את עצמו, איך שמעו מזה? איך שמעו את העניין של קריאת ים סוף ומלחמת עמלק? הרי לא היה אמצעי תקשורת שיש היום, אתה אומר משהו, זה כבר משודר לכל העולם. הטכניקה הזאת לא הייתה קיימת. אז איך אתה יודע, איך כולם שמעו מזה, קריאת ים סוף, מלחמת עמלק? שאלה נוספת ששואלים המפרשים, למה כתוב קריאת ים סוף ומלחמת עמלק? רש"י צריך לומר, קריאת ים סוף וניצחון על עמלק, לא מלחמת עמלק. המלחמה, הוא שמע שעם ישראל גבר, כמו שכתוב בפסוק, שיהושע הכניע אותם, כך כתוב. אז למה אומר רש"י שמע קריאת ים סוף ומלחמת עמלק? שאלה נוספת שואל המהר"ם שיק, הוא אומר מה זה, מה שמועה שמע הוא בא? הוא שמע קריאת ים סוף ומלחמת עמלק, אז בשביל מה הוא בא? הוא יכל להישאר במדיין ולהתגייר שמה. בשביל מה זאת אומרת מה שמועה שמע הוא בא? משמע שבגלל מה שהוא שמע הוא לא התגייר במקום אלא הוא בא. מה מונח כאן? כך שואל המהר"ם שיק. כדי להבין את הדברים דבר ראשון צריך לדעת שעל קריאת ים סוף לא כל כך שאלה מאיפה ידעו, מאיפה שמעו? כי קריאת ים סוף, אומרים חז"ל, שכל המימות שבעולם נפקעו, כל המים שבעולם נפקעו. אם כל המים נפקעו, אז מילא אחד ישב באמבטיה בשוויץ, וברגע שהוא יושב באמבטיה, פתאום שני המים הולכים לשני הצדדים, והוא יושב על יבש, הוא רוצה לדעת מה קרה פה, למה זה לא מסתדר בחזרה. נו, זה כמה שעות, עד מתי שעם ישראל עובר את ים סוף, כל המים שבעולם נפקעו. נו, אדם נמצא בבריכה והולך לעשות שחייה, פתאום הוא נוסע על יבש, המים הלכו לצדדים. הוא נמצא בקרקעית, או אישה שמבשלת ושמה קישואים למרק, ופתאום המים הולכים לזדים והקישואים נפלו למטה והכל נשרף. זאת אומרת, כל העולם ידע שקרה משהו. אז זה מלך, כולם ידעו מזה, זה לא היה פלא. על קריאת ים סוף לא כל כך שאל השאלה מה קרה. כמובן שזה קרה למישהו וקרה למישהו, וכאן חברי חברי איתלה, אחד אמר לשני, והשני לשלישי, והשלישי לרביעי, והתוצאה שהייתה
היא התוצאה שכולם התפרסם שהיה קריאת ים סוף וכל עם ישראל עבר בים סוף, ולכן נודע הדבר לכולם, זה דבר ברור. אבל מאיפה ידעו על מלחמת עמלק? מה מלחמת עמלק, מאיפה ידעו שהייתה בכלל? כתוב, קראנו בשבת שעברה, ויבוא עמלק וילחם ישראל ברפידים. אז מאיפה ידעו מזה כל העולם? התשובה כתובה בשתי מדרשים, בתנחום הפרשת בשלח, בתנחום הפרשת תצווה, ומופיע גם בתנת ואליהו רבה, בפרק ה'. כותבים כולם שבשעת מלחמת עמלק, משה רבינו עצר את השמש. השמש עצרה, הוא עצר אותה. כתוב בחז"ל שהעמלקים מחשפים, כך כתוב בחז"ל, הם חשפנים. ולכן נאמר בתורה, בחר לנו אנשים וצא יילחם בעמלק. מה זה בחר לנו אנשים? איזה אנשים צריך לבחור? אומר, כל אלה שנולדו באדר שני. למה? אלה שנולדו באדר שני, לא שולט עליהם כישופים. לכן אם אחד רוצה להתחתן עם מכשפה, רק אם הוא נולד באדר שני, אז היא לא תשלוט עליו. זה יש לנו כאן, דבר ראשון, יש לנו בעניין הזה. אבל מי שנולד באדר שני, לא שלט עליו כישופים. למה? כי המזל הזה הוא מזל דגים. בדרך כלל אין לנו במזלות, אין לנו זוגות. תשאלו אותי מתאומים ומוזניים, אין לך שאלה ממוזניים, כי אם תשים רק אחד, זה לא מוזניים, זה מצנח. זה לא מוזניים. אם אתה מדבר איתי על תאומים, אתה לא יכול להגיד אחד ולומר שזה תאומים, אתה חייב לשים שתיים. בדגים אתה יכול לשים דג אחד, כמו שיש טלה אחד ושור אחד וסרטן אחד ודלי אחד, אז תשים גם כן דג אחד. למה שמת דגים? התשובה היא כי יש לנו שני חודשים, זה מזל זוגי, כנגד אדר א' ואדר ב'. אז מילא, לכן המזל הזה עוזר למי שנולד באדר שני, לא שולט עליו כישופים, כך כתוב בחז"ל. לכן אמר לו משה רבינו, בחר לנו אנשים. איזה אנשים? אנשים שנולדו באדר שני, ואז לא שולט עליהם הכישופים שלהם. מעבר לזה, הלך משה רבינו, ומה עשה? עצר את השמש. באותו רגע שעצר את השמש, אז הוא שיבש להם את כל מערכת הכישופים, כי זה עובד בשעה הזאת, וזה עובד בשעה הזאת. באותו רגע שהוא שיבש להם את המערכות, אז היא יכל להתגבר עליהם. כך מופיע בדברי רבותינו, זה מה שעשה משה רבינו. אם עמדה השמש מלכת, כמו שאמרנו, אז אם אלה כולם ראו את זה, השמש לא עצרה רק במדבר מעל עם ישראל, אז זה עצר בכל העולם. בן אדם אומר למישהו, בעוד שעה אני הולך לישון, השמש תשקע, אני הולך לישון. איזה תשקע? לא שוקעת לו שום דבר. אומר, השמש לא זורחת, הגיע למערב, עומדת שם בסטנדביי, לא קרה שום דבר. אז עם כל העולם השתגע, אומר, מה קרה פה שהשמש לא שוקעת? ולכן התפרסם גם מלחמת עמלק כתוצאה מזה, כי משה רבינו העמיד את השמש. אז מה שמועה שמעה ובאה? שמעה קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. קריאת ים סוף שמעו באמצעות מה? באמצעות זה שכל המים שבעולם נפקעו. ומלחמת עמלק מאיפה? מלחמת עמלק מזה שעמדה השמש מלכת. אז מזה נודע לכולם, זה מה שכתוב כאן בדברי רבותינו, מה שמועה שמעה ובאה? קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. בחז"ל כתוב, הקדוש ברוך הוא אמר למוישה רבינו, שים באוזני יהושע. מה זה שים באוזני יהושע? אומרים חז"ל, תברך אותו. מה תברך אותו? כשם שעמדה השמש למשה רבינו, בירך אותו משה רבינו, ככה תעמוד ליהושע. כמו שנאמר בספר יהושע, השמש בגבעון דום וירח בעמק איילון, אז כמו שהשמש עמדה למשה רבינו, ככה השמש עמדה גם ליהושע, וכך הוא בירך אותו. עד כאן הדברים שיש לנו סביב העניין הזה, ונתחיל בעזרת השם לבאר את הדברים של באר יוסף. בא באר יוסף ושואל שאלה, שמע קריאת ים סוף ומלחמת עמלק והוא בא. אומר המערמשיק, בשביל מה הוא בא? יכל להתגייר שמה, בשביל מה הוא בא? מה זה, הוא שמע קריאת ים סוף ולכן הוא בא. התשובה לכך היא פשוטה, בשביל מה עמלק הגיעו? עמלק באו להילחם ישראל ברפידים. מה המרחק שעשו עמלק כלבוא להילחם עם עם ישראל ברפידים? כתוב בחז"ל 400 פרסה. אתם יודעים כמה זה 400 פרסה? 1,600 קילומטר עשו העמלקים כדי לבוא להילחם עם ישראל. רבותיי, לעם ישראל אין ארץ, ארץ ישראל עדיין לא בידם, אין להם לא מרבצי נפט ולא מרבצי זהב ולא מקורות מים. על מה הם באים למלחמה? מה? בשביל מה הם באו להילחם? 1,600 קילומטר הם באים כדי להילחם עם ישראל, על מה? מה חשבתם, שאתם תצליחו? מה חשבתם? כולם, הקדוש ברוך הוא בקע ים והטביע את המצרים בתוכו. כל העולם מפחד מעם ישראל. חיל אחז יושב פלשת, אז נבהלו אלופי אדום, אלי מואב יוחזי מורד, נמודו כל אשת כנען, כולם רועדים מעם ישראל.
ובאים העמלקים ויוצאים למלחמה. מה חשבת, שהקדוש ברוך הוא העביר אותם את הים כדי שאתה תוכל להילחם איתם? מה הייתה המחשבה שלהם? איפה ההיגיון? מה מונח כאן בשכל שלהם שהם באים להילחם ועושים מרחק כזה? אז א' כל צריך לדעת שהם קיבלו צוואה מהסבתא שלהם. הסבתא שלהם קראו לה תמנה. תמנה הייתה פילגש לאליפז, פסוקים בפרשת וישלח, והיא רצתה להתגייר. כתוב שהיא באה לאברהם אבינו, רצתה להתגייר, והוא לא קיבל אותה. הוא לא קיבל אותה. יכול להיות ששר הדתות החדש היה מקבל אותה ברגע. אבל בכל אופן, אברהם אבינו לא קיבל אותה, וגם מלינובסקי הייתה מקבלת אותה. אבל בכל אופן, אברהם אבינו לא קיבל אותה, ואחרי זה בא ליצחק, וגם הוא לא קיבל אותה. נו, אף אחד לא קיבל אותה. אז מה היא עשתה? היא אמרה, מותר שאני אהיה פילגש אצל עשיו, ואני לא אהיה אצל מישהו אחר. והלכה והתחתנה, והייתה פילגש של אליפז, וזכתה להביא לעולם את עמלק. יכול להיות שזה עצמו, אני קודם מחפש למה אברהם לא גייר אותה. יכול להיות שזה עצמו הוא ראה שיש בתכונות שיצא מנה עמלק, הגנים האלה, הוא כבר ראה בה, לכן הוא לא רצה לגייר אותה. טוב, יצא עמלק ממנה. הסבתא הזאת עמלק אמרה להם, לפני שהיא מתה, כאשר עם ישראל יצאו ממצרים, תצאו להילחם כנגדם. למה לא קודם? אמר, כי אם אתם תשמידו את יעקב אבינו, אז מה יהיה התוצאה? אתם תרדו למצרים. אם אתם תרדו למצרים, אתם תעבדו עבודת פרך. תנו להם לרדת למצרים, יהיו שם 400 שנה, אחרי שהם יצאו, תצאו להילחם בהם, תשמידו אותם, ואז תוכלו לרשת את ארץ ישראל. זו הייתה התוכנית של גברת תמנה. זו הייתה התוכנית שלה. יפה מאוד. אז תראה, תמנה עתה להם צוואה, והיות בידוע שבני עשיו הם מקבדי הורים, מה שאבא שלהם אומר לעשות, כמו שעשיו היה כזה, אליפז גם היה כזה, אבא שלו אמר לו, לכת להרוג את יעקב, הלך להרוג את יעקב, רק הוא עשה שם איזה חשבון. מה החשבון שהוא עשה? היות והוא למד אצל יצחק אבינו, אז ביקש ממנו יעקב שיגיד שאני חשוב כמת, ייקח לו את הבגדים, כל מה שאנחנו מכירים בדברי חז"ל סביב העניין הזה, וכתוצאה מזה הם הלכו לקיים את מצוות האם ובאו במרחק הזה. כך כתוב בחז"ל במקום אחד. הלכו 1,600 קילומטר, אבל תסתכלו ברש"י, רש"י הקדוש בפרשת כי תצא על הפסוק זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים. אוטוטו אנחנו בפורים, בעזרת השם, עוד פחות מחודשיים אנחנו בעזרת השם בפורים. זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים, אשר כורחה בדרך ויזנב בך כל הנחשלים אחריך. מה זה אשר כורחה בדרך? אומר שם רש"י בשם חז"ל שהעמלקים ציננו את האמבטיה. משל, אומר רש"י, לאמבטיה רותחת, אמבטיה רותחת, וכמובן אף אחד לא יכול להיכנס, אתה שם את האצבע שלך, מי יכול להיכנס? צריך לחכות קצת זמן עד שתסתנן אמבטיה או לשפוך מים קרים. בא בן אדם אחד ורצה לצנן את האמבטיה. איך מצננים את האמבטיה? קופץ לתוכו. אף על פי שהוא עצמו ימות מכוויות, אין אפשרות לשרוד את האמבטיה הזאת, קבל כוויות, ימות אחרי כמה ימים. אמר, הכל שווה לי, העיקר אני אצנן את האמבטיה. וזה מה שעשו עמלק, כאשר כורחה בדרך. מה הם עשו? הם באו לצנן את האמבטיה, זו הייתה המטרה שלהם. מה? כל העולם מפחד מעם ישראל. חילה חזו שפלשת, הנמלו אלופי אדום, אלי מואב יחזה מורד, רחב, 40 שנה אחרי קריאת ים סוף, כשמגיעים המרגלים לרגל את ארץ ישראל, היא אומרת, עד היום פוחדים ממכם, רק מזכירים את עם ישראל, כולם רועדים מפחד. 40 שנה אחרי, עדיין כולם זוכרים את העניין הזה. נו? באו עמלק ואמרו, לא משנה, אנחנו נחטוף מכה ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו לפי חרב. חטפו מכה, אבל מה הם הרוויחו? ציננו את האמבטיה. מה אתם מפחדים מעם ישראל? שום דבר לא, הנה, באנו להילחם, חטפנו מכה. אמנם הם לא מצליחים לעשות שום דבר, אבל מורלית, מה שנקרא, לומר, עשינו משהו, יש מלחמה. הם חטפו מכה, זה לא משנה, אבל הם באו להילחם. למה זה דומה? היום אתה יכול לתת אותו משל. לפני כמה חודשים היה איראנים, אלה הסייברים של איראן שיבשו את בית חולים, איך קוראים לו, בחדרה, הלל יפה, יש בית חולים, אז הם נכנסו שם למערכות ושיבשו את כל המערכות של הבית חולים. ככה מישהו אמר לי, ששיבשו את כל המערכות. מה הם הרוויחו? שיאנקלביץ' במקום לקבל אנטיביוטיקה קיבל אופטלגין. כשהם מתחיל באו, בסדר, הוא קיבל במקום אוגמטין קיבל אופטלגין, נו, אז הצלחת לבלבל אותם, נו, אז מה הרווחת, גרויס הזכן, מה עשית דבר גדול? בוא נראה אותך נכנס לבור בקריה, משבש שם, מכניס מרגלים לבית של בנט. בוא נראה אותך עושה משהו. אצל גנץ כבר היה, בוא נראה אותך מכניס לו שם מישהו. לא בשעתא דשמיא, סימן שמה? זה אתה לא יכול. אבל מה? מורלית. כבר נכנסנו לבית חולים, ברוך השם. בעזרת השם, השלב הבא, נגיע ל... זה המורלית. מה, הצליחו לעשות משהו? שום דבר.
לא נכנסת לאיזה מרכז בקרה של טיסות, או מרכז בקרה של בנקים, אני יודע, שום דבר, נכנסת מה שנקרא לבית חולים. בסדר גמור, אז נכנסת לבית חולים. זה לא שום דבר, אבל מורלית, הצלחנו להיכנס לחדרה, ברוך השם, חגיגה גדולה. זה מה שרצו המלך, לצנן את האמבטיה. מה, עם ישראל כזאת הילה, נקרא להם ים סוף, שום דבר, נצנן את האמבטיה, זה אשר כוכב הדרך. והם הצליחו לצנן את האמבטיה. הראיה, שכולם דיברו על זה, שהמלך בא למלחמה. אומר הספר נתיב התורה, גם יתרו עצמו הרגיש עם זה קצת צינון. יתרו עצמו, כך אומר נתיב התורה, הוא הרגיש שהמלך הזה שבאו להילחם, ציננו גם את האמבטיה אצלו. ולכן מה? אמר, שמע קריאת ים סוף ומלחמת המלך, והוא הרגיש את הקרירות גם אצלו, מיד הוא עזב את המקום ובא להתגייר. הוא אומר, מה? אני חייב בחזרה לחמם את האמבטיה הפרטית שלי. אני עצמי צריך לחזור בחזרה לחמם את האמבטיה. כך אומר הספר נתיב התורה. אבל הספר בר יוסף הולך לכיוון אחר. והכיוון שלו מבוסס על דברי זוהר. והיסוד שלו הוא נפלא ביותר. רבותיי, אין לנו מושג, אומר הזוהר, מי זה היה יתרו. יתרו היה מומחה מספר אחת לכל העבודות זרות שבעולם. מומחה. אתה ידעתי, אומר בפרשת השבוע, כי גדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. מאיפה אתה יודע מי גדול מכל האלוהים מי לא? אומר רש"י במקום, אין עבודה זרה אחת שהוא לא עבד. עבד את כל העבודות הזרות שישנם בעולם. רצית לשאול שאלה? מה העבודה זרה הזאת? היה אומר לך מה העבודה זרה? הוא אומר לך, כל דבר הוא ידע מה עובדים אותה ולמה עובדים אותה ואיך עובדים אותה. נו, תראו לעצמך דוגמה להיום. יש באיטליה, יש ותיקן. יש ותיקן. שם הוא מדבר כל יום ראשון, מדבר הפופ שלהם, האפיפיור שלהם, מדבר כל יום ראשון, מקליטים אותו שם, הוא נמצא בוותיקן, ונותן נאום ביום ראשון, והנאום שלו נשמע, מושמע בכל העולם. כל העולם, כל הנוצרים בעולם, כולם שומעים אותו. נו, תארו לעצמכם שביום ראשון הקרוב, בעזרת השם, שבוע הבא, עומד האפיפיור שם על הקתדרה ואומר, רבותיי, אני רוצה לומר לכם, תרשמו, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. וכולם עונים לו, ברוך שם קודם מחוס על אלום בוי. נו, תארו לעצמכם, איזה רעש היה בעולם. רק תדמיינו כזה דבר. ואז הוא אומר, רבותיי, אני רוצה לומר לכם, זה הפעם האחרונה שאני מדבר פה. מחר בעזרת השם אני עוזב את איטליה, ונוסע לירושלים עיר הקודש, וקבעתי בעזרת השם תבילה לשם גירות ביום חמישי במקווה של הבדת בזופניק, ברחוב שטראוס, בעזרת השם. נו, תארה לעצמך איזה רעש יהיה בעולם, איזה חגיגה יהיה בעולם. הדבר כזה, כולם, כל העולם, משתגע, הוותיקן, המשוגע, או, חגיגה, נהיה חפרפרת בתוך הוותיקן, חגיגה גדולה. נו, בשיעתא דשמיא. ותאר לך יום ראשון אחרי זה, יום שישי, רוצים אחריו צלמים, ורואים אותו יוצא מהמקווה עם הגבת על הכתפיים ושטריימל, ברוך השם. נו, איזה רעש יהיה בעולם, בסייעתא דשמיא, יהיה חגיגה גדולה. דע לך שיתרו היה לא פחות מזה. יתרו היה האפיפיור של אותו זמן. כל מי שרצה לדעת איך לעבוד עבודה זרה, בא לשאול אותו. כולם באו לשאול אותו, כולם התעניינו את כל העבודות זרה שבעולם. כשיתרו רק התחיל להתעניין, התחיל להתעניין בגיורים, עדיין לא רק נטש את העבודה זרה, אומרים בעברית לקח פסק זמן, לחשב מסלול מחדש. כבר היה בלגן, נידו אותו, כולם החרימו אותו במדיין, אמרו זה, עזוב, הוא לא, מה קרה? רק אני רוצה לחשוב משהו. אין לחשוב שום דבר, נתקו אותו מהכל. הולך יתרו, שנחשב מספר אחד בעולם ענייני עבודה זרה, הולך יתרו, עוזב את הכל, והולך אל המדבר להיות עם משה רבינו, אם למד אמר לפני קבלת התורה, למד אמר אחרי קבלת התורה, זה לא משנה. גם אם נאמר אחרי קבלת התורה בא, עוזב את הכל כדי לדבוק במשה רבינו, לדבוק בעם ישראל, אומר הזוהר הקדוש, על דבר כזה, על קידוש שם שמיים כזה, הוא זכה למה? לפרשת יתרו בתורה. למה? כי אמר יתרו, אם עמלק באים לצנן את האמבטיה אחרי קריאת ים סוף, אני הולך לחמם את האמבטיה. איך תחמם את האמבטיה? באותו רגע שאני אלך, והדבר הזה יתפרסם בכל העולם, שיתרו, שהיה המומחה הכי גדול לעבודה זרה, עוזב את הכל ובא לדבוק בקדוש ברוך הוא, זה המעלה הגדולה של יתרו שזכה שפרשה של קבלת התורה קרויה על שמו. עד כאן הדברים של הבאר יוסף. ושם, בתוך הדברים שלו, מאיר הערה מאוד יפה, אני רוצה קצת להעצים את הדברים שלו, לפני שניכנס לנושא המרכזי שאנחנו רוצים לעסוק בו. רבותיי,
לפני שמשה רבינו מקבל את פניו, הוא יצא החוצה לקבל את פניו, אומרים חז"ל, מי ראה אותם יוצאים ואינו יוצא, יצא משה רבינו, יצא אהרון, יצא אהרון, יצא נדב ואביהו, כולם יצאו, 600,000 איש יוצאים לקבל את פניו של יתרו, הוא שלח שליח קודם שהוא בא, או על פי חז"ל הוא שלח חץ, לא משנה כרגע, הוא הודיע שהוא בא ומשה רבינו יצא לקראתו. נקרא את הפסוק הבא, ויצא משה לקראת חותנו, וישתחו, וישקלו, וישאלו איש לרעהו לשלום. מה כתוב כאן בפסוק? השתחוו, שלום, אחרי זה מה? נשק אותו, ואחרי זה וישאלו איש לרעהו לשלום. מי שאל את מי? מי שאל את מי? וישאלו איש לרעהו, מי זה איש ומי זה רעהו? משה רבינו נקרא בשם איש, נכון? שנאמר, ואיש משה עלה מכל האדמה אשר על פני האדמה. אז זה האיש נפלא ביותר. אז הוא שאל את יתרו, מה שלומך? כמה זמן הם לא נפגשו? כמה זמן לא נפגשו? שנה, פלוס מינוס, לא בדיוק שנה. אם תאמר שהוא יצא משם בניסן, בניסן הוא הגיע לפרעה, ושנה אחרי זה יצאו, תראו לו מתי יתרו בא, אם לפני מתן תורה בא, או אחרי מתן תורה. אם היה שמשה לשפוט את העם, אחרי יום כיפור, אז זה שנה וחצי. לא נקנת, מקסימום 18 חודש. הוא לא פוגש את חמיב 18 חודשים. מה הוא עושה כשהוא לא פומש את חמיב 18 חודשים? הוא אומר לו, ויצא משה לקראת חותנו, וישתחו, וישקלו, וישאלו, יתרו, מה שלומך? ברוך השם, הכל בסדר, ברוך השם, מוישה לי, הכל בסדר, פיין, הכל בסדר. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. לפני 4 פרשות, קראנו בתורה למפגש של יעקב, של משה רבינו עם מי? עם אהרון הכהן. הקדוש ברוך אומר לאהרון הכהן ללכת לקראת משה המדברה. ומשה רבינו, אהרון הולך למדבר. וילך ויפגשהו בהר האלוקים, ומה הוא עשה? וישקלו. 60 שנה הם לא רואים אחד את השני. אף אחד לא שואל אותו, וישאלו איש לרעהו לשלום. אחי, 60 שנה, 80 שנה, לדעת שהוא יצא בגיל 20, עכשיו הוא בן 80. 60 שנה הוא לא פוגש את אח שלו, לדעה אחת. לדעה שנייה, 40 שנה. פוגש את אח שלו, אתה אומרת, לא אומרת לך. וישאלו איש לרעהו לשלום. אז מה? ניגש אליו, התנשקו, תענית דיבור. אף אחד לא דיבר. נא, לא שאל אותו מה שלומך? אהרון, כמה ילדים יש לך? תספר לי עליך, מתי אבא נפטר? מתי היורצת של אבא? מתי זה קרה? איך הוא נפטר? איפה קבלתם אותו? מה עשיתם? מי הרש אותו? מי נהיג את עם ישראל? מה קורה? תספר לי. וישקלו. בא הספורנו שואל, מה פתאום הוא נשק אותו? מה זאת אומרת, מה פתאום הוא נשק אותו? מה? זה אח שלו. מה זה למה נשק אותו? אומר הספורנו, אני יודע למה הוא נשק אותו. למה? כמנשק ספר תורה. הוא נשק ספר תורה? משה רבינו ספר תורה? אז אהרון נשק אותו. הוא נשק ספר תורה? מה, לא נשק אותו, הוא אח שלו. מה זה ספר תורה? מה פתאום שנשק אותו? מה? אהרון משה רבינו? מה אהרון מתנשקים? מה זה? מה פתאום? ספר תורה, כך הוא אומר, נפלא ביותר. יכול להיות ששם הדיון, כיוון שזה היה במקום של הר סיני, ויות והר סיני יש לו מקום של קדוש, אז אולי שם עצור, ככה מישהו רצה לומר לי. רבותיו, אבל איפה היא? וישאלו איש לרעהו לשלום. למה התורה לא כותבת? סימן שמה? שהתורה הבינה שאם משה ואהרון נפגשו, אז משה שאל את אהרון מה שלומך, והלכו בדרך, ושם עליו יד על הכתף, ואמר לו, אהרון אחי, אני אוהב אותך אהבת נפש, כל הזמן שהייתי במדיין חשבתי עליך, ואהרון אומר למשה רבנו, כל זמן שהייתי במצרים חשבתי מה אתה עושה ואיפה אתה נמצא, וכל כך דאגתי לך ואמרתי, מי יודע מה עובר עליך, ומעבירים בדרך, הולכים עכשיו בדרך, מהר סיני חזרה למצרים, משם הולכים למצרים. והולכים בדרך ביחד, יש להם כמה שעות הליכה, ומדברים אחד עם השני. אבל התורה לא כותבת את זה, למה? תפעיל את השכל שלך, ותבין שאם אח לא נפגש עם אח 60 שנה או 40 שנה, הם מדברים בדרך. אבל באים חז"ל ואומרים, יתרו לא פגש את משה רבינו שנה וחצי. אומרת התורה, וישאלו איש לרעהו לשלום, שואל הבאר יוסף, לא הבנתי. למה התורה כותבת את זה? מה חשבת, שהוא ישפגוש אותו, ייתן לו נשיקה, ויגיד לי יתרו, מה? הוא לא ישאל אותו מה שלמה, איך עבר עליך שנה וחצי, איך הסתדרת עם ציפורה והילדים, לא ישאל אותו שום דבר. למה התורה צריכה להדגיש, וישאלו איש לרעהו לשלום? שאלה יפהפייה. אומר הבאר יוסף תשובה נפלאה, רבותיי צריכים לדעת, לא מגיירים גרים בשעה שעם ישראל נמצא בשיא תפארתו.
אומרים חז"ל, לימות המשיח לא מגיירים גרים. כך כתוב בחז"ל. באמת דוד ובאמת שלמה, אומרים חז"ל, לא גיירו גרים. למה לא גיירו גרים? כשעם ישראל ברום המעלה, כולם רוצים להידבק בהם. זה לא חוכמה, מאמין, לא רוצה. כל אחד רוצה לדבק עם עם ישראל, להיות חלק מהאומה. כל אחד רוצה. מה החוכמה, מתי להתגייר? אתה יודע מתי החוכמה להתגייר? מתי שעם ישראל בשפל המדרגה, כמו שאומרת הגמרא ביבומת. תדע לך שעם ישראל דבויים וסחופים, עם ישראל נמצא בשפל המדרגה. מתי באה רות המואביה ונדבקה בנעמי? מתי זה היה? שלא היה מה לאכול, שהיה רעב. היא אומרת, מה את באה? בשביל מה באה? תשארי בבית שלך במואב, יהיה לך כל התענוגות שתהיה לך. מה היא אומרת לה? באשר תלכי אלך, באשר תליני אלין, אני אוכל מה שאת אוכלת, ואני אשכב איפה שאת ישנה, ואני אוכל, ואני אלך לאיפה שאת... הכל היא אומרת לה, יקבר איפה שאף את תגיד לי, הכל בסדר גמור. עם ישראל לא היה ברום המעלה, היה רעב שם בארץ ישראל, הוא ברח משם ביחד עם הבנים שלו, ועכשיו הם חוזרים בחזרה לארץ ישראל. שם להתדבק עם ישראל, זה גדולה, זה רות המואביה, זה הגדולה שלה. לבוא להידבק בעם ישראל כאשר המצב שלהם טוב, מה החוכמה? לעתיד לבוא בימות המשיח, לא יקבלו גרים בכלל. לא יקבלו גרים. שומע עם משה רבנו שיתרו בא. יפה מאוד. למה הוא בא? הוא בא להתגייר. הוא בא להתגייר. רבותיי, יתרו עבר כל מיני משברים. יתרו לא הלך קו חלק. יתרו ברגע שהוא הודיע שהוא לוקח פסק זמן, לוקח פסק זמן מזה שהוא כהן במדיין, כבר נידו אותו. על הרגע. שואלים חז"ל, אומרים חז"ל, ליתרו, שבע בנות שהיו רואות צאן. שואלים חז"ל, מה פתאום הבנות שלו רואות צאן? ממתי מצאת דבר כזה שבנות רואות צאן? איזה מין דבר זה? בנות אתה שולח לראות צאן? איפה מצאת דבר כזה? אמרת ששאל אותי מרחל? מרחל שכתוב שרחל באה עם הצאן? זו שאלה גדולה איך הוא שלח את רחל. אבל מה התשובה? התשובה כי אף אחד לא רצה לעבוד עם לבן. למה? הוא היה שקרן, הוא לא שילם לאף אחד כסף בזמן, אז אף רואה לא היה מוכן לעבוד איתו. מי שלח רואים? שלח את לאה, שלח את לאה, לאה לא יכלה לעבוד כי היה לה בעיות בריסים, ואז מה נכנס לחול וקיבלה כל הזמן דלקות בעיניים, אז הוא שלח את רחל, מי היה רואה צאן? לשלוח בנות לראות צאן? איפה מצאת דבר כזה? לכן מה? פתאום אתה רואה את השבע בנות של יתרו הולכות לראות צאן, מה פתאום הם רואות צאן? אומר רש"י, לפי שהוא אמר שהוא מפסיק לעבוד עבודת כוכבים, הוא עדיין לא התגייר. הוא אמר, אני לוקח פסק זמן, כמו שאומר הווייז, מחשב מסלול מחדש. יופי, הוא הולך עכשיו לחשב מסלול מחדש. על זה שהוא אמר שהוא חושב מסלול מחדש, נידו אותו. אמרו, מה אתה, יש לך מחשבות? נידו אותו. אז לא הייתה לו ברירה, שום אחד לא רצה לראות את הצאן, אז הוא הלך לבד, שלח את הבנות שלו לראות את הצאן. במצב הזה הוא היה בשפל המדרגה. באותו רגע שמשה רבינו לקח את ציפורה, אומרים חז"ל, המדרגה של משה רבינו התרוממה, של יתרו התרוממה. למה התרוממה? כי ליתרו בבית, בחצר, היה מטה, מטה האלוקים היה תקוע אצלו בחצר, ויתרו אמר שמי שיצליח להוציא את המטה מהגינה, הוא ייקח את ציפורה לאישה. יפה מאוד. באו כל המדיינים, כולם רצו להיות חתנים אצל כהן מדיין, הוא האפיפיור שם, כולם רצו להיות חתנים. כל אחד ניסה לעקור, נפל אחורה, לא הצליח. בא משה רבנו, מה אתה רוצה להתחתן עם ציפורה? בוא נראה, אתה מוציא אותו. טק! שלף את זה ברגע החוצה. מתאים לו גם ביד, המטה הזה. נפלא ביותר. באותו רגע שהוא לקח את זה, ומה? ומשה רבה, הלה קרנו של יתרו, תראה איזה חתן הוא קיבל, כזה אחד הוציא את המטה, התחתן, חתונה, היה מצב. אז התרומם מצבו של יתרו, עכשיו הוא היה ברום המעלה. למה? כי משה רבנו היה חתן שלו. בא משה רבינו עכשיו, הולך למצרים ויוצא עם עם ישראל לכיוון המדבר, לפני מתן תורה בא, אחרי מתן תורה בא, זה לא משנה. יתרו עכשיו בא להתגייר. הוא לא יכול להתגייר במדיין. למה? זה בית דין להתגייר, אתה לא יכול להתגייר. נו, הוא בא להתגייר עכשיו. השאלה, לקבל אותו או לא? למה לא לקבל אותו? כי אם עכשיו הוא נמצא בשפל המדרגה וישראל ברום המעלה, לא מגיירים כשעם ישראל נמצאים ברום המעלה. למה? לא פלא שהוא בא להתגייר. אם אתה אומר שהמצב שלו טוב, הוא נעשה את זה מה שנקרא עמדת גובה, אז אם הוא בעמדת גובה ובא להתגייר, זה בסדר גמור. אבל אם הוא נמצא בשפל המדרגה, הוא במצב ירוד, למה? כי המדיינים זרקו אותו ושוב פעם נידו אותו, אז מה יש לגייר אותו עכשיו? עכשיו הוא בא להתגייר כשעם ישראל ברום המעלה? מה פתאום? לכן מה? בא משה רבינו ושאל אותו וישאלו, יש לרעהו שלום, תגיד, יתרו, מה שלומך? מה היה בשנה שלא הייתי שם? מה עבר עליך? עשו עליך חרמות, היית בנידויים, תספר לי מה עבר עליך. למה?
כי אם אתה נמצא, אומר הבר יוסף, אם אתה נמצא במצב ששפל המדרגה, שעם ישראל ברום המדרגה, אי אפשר לגייר אותך, אתה לא יכול להתגייר. למה? כי לא מקבלים גיירים כאשר עם ישראל נמצא ברום המעלה. לכן מה? לכן רצה לבדוק, וישאלו יש לרעהו לשלום, הוא רצה לדעת מה נעשה איתו מהבחינה הזאת. הוא התרומם במעלה שלו, הוא היה ירוד בזמן הזה, לכן בתקופה הזאת כאן מדגישה התורה. זה לא דו שיח פשוט, שאתה מדבר, הוא שאל אותו, מה שלמה? לא על זה הדו שיח, הדו השיח כאן, הוא הדברים הרבה יותר גבוהים, הוא רצה לדעת מה מצבו מבחינה רוחנית, זה מה שהוא רצה לדעת. האם הוא עבר איזשהו עינויים ולכן הוא בא להתגייר, או שהוא באמת עדיין בהכרה מלאה לבוא להתגייר ולהאמין בקדוש ברוך הוא. עד כאן הדברים. אומר לנו הזוהר, תדע לך, שזה שיתרו עשה את הצעד הזה, יצר בעולם רעש גדול. מה הרעש הגדול שהוא עשה? בזה שהוא בא והתגייר, כולם דיברו על זה, זה היה לא פחות מאשר מה שהיה קריאת ים סוף ומה שהיה במלחמת המלאק. הם ציננו את האמבטיה, הגיע יתרו וחימם את האמבטיה מחדש. אומר הזוהר, לכן זכה יתרו שיש פרשה מיוחדת על שמו. אנחנו רוצים לעמוד על פסוק אחד בפרשת השבוע, שכולם שואלים, כולם מדברים על ואתה תחזה, יתרו קראו לו יתר, עושים פרשה בתורה, קוראים לו יתרו, וזה הנושא שכולם מדברים עליו. אני רוצה לדבר על פסוק אחד לפני ואתה תחזה. לפני ואתה תחזה, יתרו נותן עיצה למשה רבנו. ועל העיצה הזאת שווה לדבר, שווה לעמוד עליו, יש כאן יסוד גדול מאוד בעבודת השם. אתה, אומר יתרו למשה רבנו, שמע בקולי, יעצך ויהיה אלוקים עמך. היה אתה לה מול האלוקים, והבאת אתה את הדברים אל האלוקים. אומר כאן רשי, אתה תהיה שליח ומליץ בינותם למקום. ושואל משפטים איתו, אתה תהיה שואל את השאלות את הקדוש ברוך הוא, אתה הקדוש ברוך הוא לך מה לעשות, ואתה תהיה מעביר בין כנסת ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. ויזרת את הם את החוקים ואת התורות. תזיר אותם את החוקים ואת התורות. והודעת להם את הדרך ילכו בה ואת המעשה אשר יעשו. קרא כאן יתרו, ואומר משה רבנו, אתה צריך ללמד אותם את החוקים ואת התורות. איזה חוקים ותורות? אם אתה אומר שהוא בא לפני מעמד הר סיני, אז את החוקים ואת התורות שקיבלו במראה. פרה אדומה, שבת, כיבוד אב ואם, דינים, שבע מצוות בני נוח. אם אתה מדבר עליכם, מתן תורה, אז את החוקים והמשפטים שהקדוש ברוך הוא לימד אותם. והודעת להם את הדרך ילכו בה ואת המעשה אשר יעשו. תלמד אותם את הדרך אשר ילכו בה ואת המעשה אשר יעשו. רש"י, שום מילה. רש"י לא מסביר מה צריך להסביר להם את הדרך ילכו בה ואת המעשה. כתוב לך כבר קודם, מה? את החוקים, את התורות. אז מה זה והודעת להם את הדרך ילכו בה? לכאורה לא מובן מה אומר כאן יתרו. כדי להבין את הדברים, הדבר ראשון, מי שלומד מועד קטן, למד השבוע במועד קטן, שחז"ל הקדושים אומרים, והודעת להם את הדרך אשר ילכו בה, אמר יתרו, צריך לציין מערות קבורה. כשאתה קובר מישהו, צריך לסמן את מערת הקבורה. למה? כי אם אתה לא תסמן, רק תחסה, בחלוף כמה חודשים, כבר צומחים שמה שיחים, אף אחד לא יודע שקבור שמה מישהו, ואז יעבור מישהו עם טהרות, אם יעבור עם טהרות, מה תהיה התוצאה? התוצאה שיהיה, שהוא יתמה, הוא נהיה תמה, והוא יאכל תומעה, הוא יאכל תרומה בתומעה. לכן מה? בבקשה, תשימו מצבה, תשימו ריבוע, תסמנו פה נטמע זה וזה, כדי שחס וחלילה אנשים לא יתמו על ידי זה שלוחו שם. זה העצה שמביאה הגמרא במועד קטן. בא מדרש שכל טוב ואומר, להורות להם את הדרך זה בית חייהם. מה זה בית חייהם? עודיים זמנים שילכו לבתי כנסיות ובתי מדרשות. אמר לו יתרו, בבקשה תיידע אותם, מתי עליהם ללכת לבתי כנסיות ובתי מדרשות להתפלל. ותודיע להם מתי לראות את פני השם במקום אשר יבחר. צריך להודיע להם בתי כנסיות ולהודיע להם מתי צריכים לעלות לרגל. אותו דבר תמצאו כאן בתרגום יונתן בן עוזיאל, הוא היחידי שמתייחס למה שכתוב, אומר כאן, ותהודה להון, ית סלוטה דייצלון בבית כנישתון, וית אוחד, הוא אומר, זה מה שצריך ללמד אותם, מה? ית סלוטה דייצלון בבית כנישתון. תלמדו רק שמה, תלמדו את התפילות שתתפללו בבית התפילה שלכם. יפה מאוד, זה פירוש נוסף. הפירוש השלישי, מה זה קשור לבית חייהם? אז אומרים המפרשים, מה זה בית חייהם? כותב רש"י. במסכת שבת דף י' אומר רש"י, שתפילה נקראת חיי שעה, ותורה נקראת חיי עולם. למה אומר רש"י? כי תפילה למה נועדה, אומר רש"י? לרפואה, לשלום ולמזונות. זה תפילה.
אותו דבר גם מוישה רבנו כאן, שאומר ליתרו, שבאים כל העם לשאול אותו שאלות, מהבוקר ועד הערב, זה לא רק בין לשאול אותו שאלות. אומר כאן הרמב"ן, כי יבוא העם, אליי העם לדרוש אלוקים, אשים משה לחותנו, צריכים הם שיעמדו עליי זמן גדול מן היום, כי לדברים רבים באים לפניי, הם לא באים רק לשאול שאלות, כי יבוא אליי העם לדרוש אלוקים, למה? להתפלל על חוליהם, הם מבקשים אלה שאני מתפלל לחולים שלהם, ולהודיעם מה שיעבד להם, אם משהו נאבד להם, הם שואלים אותי, משה רבינו נאבד לנו משהו, איפה זה נמצא? מה קוראים לנביא? לנביא קוראים לו בשם רואה, הוא רואה איפה נאבדו האתונות, הוא רואה כל מיני דברים. אתה רואה גם, אומר הרמב"ן, שרבקה, היה לה תאומים שהתרוצצו ברחמה, כשהלך לבית עבודה זרה קפץ אחד, הלך לבית כנסת קפץ אחד, מה היא עשתה? ותלך לדרוש את השם, מה הלכה לדרוש? בישיבת שם ועבר. מה היא הלכה לשאול? שאלות בהלכה? הלכה לשאול שאלות, קורא לה משהו, רוצה לדעת מה קורא לה? פירוש דבר, אומר משה רבינו, שבאים לשאול אותי שאלות, זה לאו דווקא שאלות בהלכה. אם נשאול אותי בהלכה, שאני נשאול אותי מה לעשות עם חולים, מה לעשות נאבד משהו, לקנות דירה, לא לקנות דירה, כל מיני שאלות ששואלים אותי, אני עונה על הכל. נפלא ביותר. עד כאן, הבאנו דברי מדרש שכל טוב, הבאנו מדרש, תרגום יונס בן עוזיאל, יש לנו תשובה נפלאה. באה הגמרא, בשתי מקומות בש"ס, בבא קמא צדיק ט עמוד ב', בבא מציעא דף ל' עמוד ב', מביאה דרשה של רבי יוסף על הפסוק הזה, דרשה מעניינת מאוד, אנחנו רוצים להתמקד דווקא ברש"י, לא בדרשה. אומרת הגמרא, תני רבי יוסף, והודעת להם, זה בית חייהם. את הדרך, זו גמילות חסדים. ילכו, זה ביקור חולים. בא, זו קבורה. את המעשה, זה הדין, אשר יעשו לפני משורת הדין. יתרו אומר למשה רבינו מה? והודעת להם, זה בית חייהם. תכף נראה מה רש"י אומר. את הדרך תלמד אותם לעשות גמילות חסדים. ילכו לבקר חולים. בא לקבור מתים. את חיי זה הדין, המעשה אשר יהיה הדין, אשר יעשו לפני משורת הדין. בא רש"י בשתי מקומות. אמרנו זה אותה גמרא, בבא קמא צדיק ט עמוד ב' קוף עמוד א', אותו דבר, בבא מציעא למד עמוד ב'. שני גמרות אותו דבר. הוא כותב רש"י, והודעת להם זה בית חייהם, אומר רש"י במסכת בבא קמא, זה תלמוד תורה. תלמוד תורה, תלמד אותם תורה, זה בית חייהם. כי הם חיינו, ואירך יומנו, זה בית חייהם. רש"י בבו במציא על בית חייהם, אומר רש"י, ללמד להם אומנות להתפרנס. אתה צריך ללמד אותם מה הם הולכים לעבוד. שמעתם? אומר הגאון מווילנה, על הפסוק, איכה עשה לבדי תורכם מעשיכם ורווחיכם, לא יכול להיות, לא יכול להיות. שכתוב ברש"י אומר שמשה רבינו צריך ללמד אותם מה הם הולכים לעבוד. לא יכול להיות. כך אומר הגאון מווילנה. בא הרב וולבה בספר השיחות שלו, אומר הרב וולבה, מופיע בספר דעת שלמה, מאמרי ימי רצון, מאמרי חיים, מאמר זין. הוא שואל שאלה מאוד פשוטה. נגיד שרש"י אומר צריך ללמד אומנות, הוא לא מביא את הגרו. נגיד רש"י אומר צריך ללמד אומנות. מה? אומר לו יתרו, אתה בא אליך משה, תסתכל עליו, תגיד לו, משה, אתה תהיה אופטיקאי. מגיע יעקב, אומר, אתה הולך לעבוד בבנק. מגיע שלמה, אומר, אתה עובד באוטובוס. מגיע דוד, אתה אומר, דוד, אתה פותח בית מרקחת. ואתה, כל אחד אומר מהעבודה. יפה מאוד, ככה רש"י אומר, תלמד את המומנות. שואל הספר, הרבול ובספר שלו, מי צריך עבודה במדבר? מי צריך עבודה במדבר? במדבר לא ניתנה התורה אלא לאוכלי המן בלבד. מי עבד שם? מה עבד? 40 שנה במדבר אנשים למדו מהבוקר תורה עד הערב. מי צריך עבודה? בא יתרו אומר לו, תלמד אותם עבודה. מה עבודה אומר? ברוך השם, היה מן, כולם למדו תורה מהבוקר עד הלילה, מה שמשה רבינו לימד, מה שאהרון לימד, מה שהזקנים לימדו, כל אחד מה שזה, מה קשור לעבודה? בא ספר המאור שבתורה, אומר, אני לא מבין בכלל, בכלל לא מבין. כתוב בחז"ל שכל אחד יצא ממצרים עם 90 חמורים לובים טעונים מביזת מצרים. רבותיי, 90 משאיות של ברינקס. ברינקס! אתם רואים פעם ברינקס נוסע? יוצאים שניים מקדחים עם שקית עם זה, משאית. כל חמור אוטו ברינקס. כל אחד 90 מכוניות של ברינקס. מי צריך ללכת לעבוד? אם היה לך 90 משאיות של ברינקס, היית הולך לעבוד? היית רק מכוון את הברינקס, קדימה, בוא תתקדם. היה מגיע צהריים כבר. מי הולך לעבוד? על מה אתה מדבר איתי בכלל? מה עבודה? על מה אתה מדבר איתי בכלל? כל אחד 90 חמורים לובים, מי הולך לעבוד?
מי שהולך לעבוד זה רק מי שרוצה להכפיל את ההון שלו. מי רוצה להכפיל את ההון שלו? חסר להם כסף? קראנו בשבוע שעבר ויעשה משה את ישראל מים סוף. אומרים חזל, מה זה ויעשה משה? מה זה ויעשה משה? איסיין בעל כוחם. למה? לא רצו ללכת. למה לא רצו ללכת? הים פלט, דולרים, יורו, מרקים, פרנקים, מורת שם, הים פלט, הכל החוצה. ועם ישראל אומר, רבותיי, רגע, נשים קומה שנייה על ה-90 חמורים לובים, קשרו קומה שנייה, סלוטייפ, שיש, קשרו עוד חבילות, עד זה קומה שנייה, אמרו לו, משה רבינו, עזוב, אל תלך, תן, ברוך השם, היד פולטה, ברוך השם, תאר לעצמך שיש לך כספומט פה של בנק לאומי, ואתה עומד שם, זה מתחיל להוציא, אתה תלך, תגיד לו, בוא, תוציא, ברוך השם, שיוציא, ברוך השם, עד שיגמר. מי יוצא? אתה עוזב את הבנק, אתה לוקח את זה, ברוך השם, הכל בסדר גמור, מה קרה? מה, משה רבינו אומר, 90 חמורים, ויעשה משה, אמר, חבר'ה, די, מספיק, כמה אתם לוקחים? מה אתם עושים זה מהמדבר? בשביל מה אתם צריכים את זה? עם ישראל נמצא במדבר, הוא אומר, מה? תלמד אותה מקצוע? מה אתה אומר, אופטיקאי? אתה תהיה רוקח? אתה תהיה מלמד ארדיקי? מה פתאום, מה, משה רבינו, זה מה שאתה למד אותם? מי עבד במדבר? באת בבוקר, קמת בבוקר, הלכת להתפלל אם היה תפילה, או שהסתפקו בקורבנות, התפללו בקודש ברוך הוא. אוכל לא צריך, יש לך מן, נכון? מן ליד הדלת, אז אוכל יש. מכונת כביסה גם לא צריך, למה? ברוך השם, שמת את הבגדים שלך בחוץ, בבוקר קיבלת אותם מגועצים, אומר חזל, נכון? כך כתוב בחזל. יופי, בגדים חדשים לא היו, שמלתך לא בלטה מעליך, ורק לחג לא בצקע. ברוך השם, לכולם, מאותם נעליים שיצאת ממצרים, הלכת 40 שנה במדבר. אותה חליפה, הלכת, יצאת ממצרים עם כובע פומפון, וחזרת בחזרה לארץ ישראל עם שטריימל, ברוך השם. אחרי 40 שנה, הפך הכובע לשטריימל, ברוך השם. יצאת עם נעליים של אוניון, יצאת בחזרה עם נייק 44. הנעליים גדלו איתך, ברוך השם, הכל בסדר גמור. אז על מה אתה מדבר איתי? מי עבודה? איזה עבודה? מה צריך עבודה? לחתן ילדים? מי צריך לחתן ילדים? כמה עלה במדבר לחתן ילדים? אתם יודעים כמה עלה? 500 שקל. למה 500 שקל? מחיר של אוהל חצי חצי, אוהל 1,000 שקל. זה מה שקנו. רק אוהל. למה? תזמורת לא היה, יש את תוף מרים. זה מה שיש. חוץ מזה מה? צלם אין, כי לא היה מצלמות. מה כן? אוכל גם לא היה. למה? כתבו בהזמנה, החתונה תארך ליד אוהל מועד, בבקשה, כל אחד יביא את מנת המן שלו לארוחת ערב. לא היה קייטרינג. מה קייטרינג? שום דבר לא. אכלו את מנת המן. אוכל לא היה, תזמורת לא היה, חתונה התחילה בשש, בשמתי שמונה הלכו הביתה. כמה עלה? אוהל! 500 שקל נתן אבא של החתן, 500 שקל אבא של הכלה, עשו אוהל, שלום כל אחד הביא מזוודה, דחף מתחת למיטה, וזהו, נגמר הסיפור, יכול להיות שמוכרת החתונה, מתרומם הענן והולכים הלאה. מי צריך כסף? על מה אתה מדבר איתי כסף? כסף אתה צריך לתן ילדים, משפרי דיור, כולם גרו באותם אוהלים, מי צריך כסף? על מה צריך כסף? רבותיי, לא מובן כאן מה שמשה רבינו אומר, כך שואל הספר המאור שבתורה, לא כל כך מבין על מה משה רבינו צריך ללמד אותם. טוב, אני רוצה ברשותכם להסביר את הדברים, אבל בואו נראה כמה ידינו משגת מבחינת הזמן. רבותיי, ישנה גמרא מפורסמת מאוד, הגמרא נמצאת במסכת פסחים דף נון, במסכת בבא בתרא דף י' עמוד ב'. אומרת הגמרא, רב יוסף, בנו של רב יהושע בן לוי, חלה, נהיה חולה, רחמנא ליצלן, והגיע למצב של קומה. קומה. שום דבר כבר לא עבד. שכב ככה, מה שנקרא, מפרפר בין חיים למוות. גמר מבחינת הרופאים, הוא גמר את מסכת חייו בעולם הזה. אבל עשו תפילה, וברוך השם, כעבור שלושה ימים, חזר לאיתנו. חזר לאיתנו, חזר לנשום, אבא שלו בא לבקר אותו. יוסלה, איפה היית? אומר, אבא, הייתי בשמיים. אומר, מה נשמע שמה? בלגן, הוא אומר. בלגן גדול. אומר, מה קרה? אומר לו הבן שלו, אבא, עולם הפוך ראיתי. עליונים למטה ותחתונים למעלה. לא תאמין. מה זאת אומרת עליונים למעלה? אומר רשי, אותם שהיו כאן חשובים, ראיתי אותם קלים. ואותם שכאן היו קלים, ראיתי אותם חשובים. ניקח לדוגמה. הוא עולה לשמיים ורואה מה? והוא רואה את השרת של הבית ספר, יושב שורה ראשונה. האינסטלטור, שורה ראשונה. החנווני, שורה ראשונה. הנהג של ההסעות, שורה ראשונה, והרב של הבית כנסת, שורה 42. אומר, הלו, מה, טעות? לא, לא, הכל בסדר גמור. אומר לאבא שלו, עולם ברור, היית הכל בסדר גמור. הכל בסדר, עולם ברור. מה זאת אומרת, הוא ראה בלגן. מה הוא חשב? שאין מתחזים? מה הוא חשב? אין מתחזים? אנחנו לא מכירים מתחזים? עשיו הרשע, אומרים חז"ל, מה? אין כמוהו בכיבוד אב, כך אומרים חז"ל, אמר רבי שמעון בן גמליאל, כמה שאני גדול בכיבוד אב, לא הגעתי לקרסוליים של עשיו.
איסוב. אומרים חזל מה? אם כל זה שאיסוב היה מכבד אבא גדול, אומרים חזל זה רק היה בחיצוניות. רק חיצוניות. בפנימיות, אומרים חזל הוא רצה להרוג אותו. מה הוא אמר? יקרבו ימי אבל אבי. מה אומר יקרבו ימי אבל אבי? אני אקרב את המוות שלו. יקרב את המוות ואני ארוג את יעקב אחי. זה מה שהוא אמר. אומרים חזל מה זה? כסף סיגי מצופה על חרס, אומרים חזל. שום דבר אין לו. שום דבר, רק תחפושת חיצונית בפנים הוא כולו רקוב. נו, אז מה אתה מתפלא? מה? ראית עולם הפוך? הוא ראה עולם הפוך, ואבא שלא מרגיע אותו. מה מונח כאן? מה היסוד המונח כאן? מה היסוד ש... היסוד שאומר לו אבא שלו, עולם ברור היית. איך יכול להיות באמת שאדם שהוא גדול כאן בעולם הזה נמצא בקומה 42, ואילו אדם שהוא פשוט כאן בעולם הזה נמצא בשורה 2, שורה 1, ודאי השאלה מה מונח כאן. טוב, כדי להבין השאלה הזאת נמצאת במבית, בהקדמה לספרו, בהקדמה לספרו בית אלוקים, שואל המבית מה פשרו של הגמרא הזאת. אני רוצה לעמוד על קטע מתקתפילה, שבני עדות אשכנז אומרים אותו בכל ראש חודש ובכל חג, ובני עדות ספרד לא אומרים אותו, אבל בראש השנה כן אומרים אותו. יעלה ויבוא ויגיע ויראה וירצה וישמע ויפקד ויזכר זיכרוננו ופקדוננו. כך אומרים אחינו בני עדות אשכנז. הספרדים מדלגים על זה, ואחרי זיכרוננו מיד מזכירים זיכרון אבותינו. אבל בראש השנה כן אומרים, וזכר כל היסור לפניך הבא מעשה איש ופקודתו. מה זה פקודתו? מה זה המילה הזאת פקודתו? מה מונח כאן בפקודתו? מעשה איש ופקודתו. זו השאלה שאנחנו רוצים לברר. כדי להבין את העניין, נוכל לעמוד על נקודה נפלאה נוספת. ישנו מדרש. המדרש נמצא במדבר הבא, ממש בהתחלה. על הפסוק, הביאני אל בית היין ודגלו עלי אהבה. אומרים חזל, הביאני אל בית היין, זה הר סיני. קדוש ברוך הוא הבין אותנו להר סיני שנקרא בית היין. ודגלו עלי אהבה, מה זה? כיוון שירדו המלאכים על הר סיני, ירד כל מלאך עם דגל. ירדו המלאכים על הר סיני, כל מלאך החזיק דגל. ראו עם ישראל את המלאכים עם דגל, הביאני אל בית היין ודגלו עלי אהבה. אמרו עם ישראל, ריבונו של עולם, גם אנחנו רוצים דגלים. כמה מלאכים ירדו על הר סיני? אומרים חז"ל, 22 אלף מלאכים. שנאמר פסוק בתהילים, רכב אלוקים ריבותיים אלפי שינן. ריבותיים זה שתי רבבות, אלפי זה שתי אלפים. יפה מאוד. אז כמה יש שם? כמה מלאכים? 22 אלף מלאכים. הפמליה של כיסא הכבוד מתניידת עם 22 אלף מלאכים. ראיתי פעם, אני לא זוכר איפה, כי ראיתי בשם הבן איש חי, שכל אדם מלווים אותו 11 אלף מלאכים. נכון? כך כתוב. ואיפה זה כתוב? יש מזמור שיר של פגעים, צדיק א', ייפול מצדך ורבב הרע ממנך לא ייגש. יפה מאוד. מה זה ייפול מצדך? אלף רבה, כותב הבן איש חי, כתוב בפסוק, כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך. כמה מלאכים מלווים את האדם? כמה? 11 אלף מלאכים. יפה מאוד. אז האדם הולך ברחוב, צריך לדעת שהוא מוקף עם 11 אלף מלאכים. מה קורה כשאדם עושה אישה, אדם מתחתן עם אישה, גם היא יש לה 11 אלף מלאכים. אם הוא יש לה 11 אלף מלאכים ולה יש 11 אלף מלאכים, אז כמה הם ביחד? 22 אלף. לכן איש ואישה זכו, שכינה שרויה ביניהם. למה שרויה ביניהם? כי הם ביחד מביאים 22 אלף מלאכים. והמרכבה של הקדוש ברוך הוא מתנהדת עם כמה? עם 22 אלף, שנאמר רכב אלוקים ריבותיים אלפי שינן. לכן איש ואישה זכו, שכינה שרויה ביניהם. איך הם נכנסים כולם ביחידת דיור של 30 מטר אני לא יודע, אבל כך כתוב בבן איש חי, ברוך השם, יש לנו כל אחד מלווים אותו 11 אלף מלאכים. לא, עם ישראל רואה את המלאכים עם דגלים, אומרים לקדוש ברוך הוא, גם אנחנו רוצים דגלים. גם אנחנו רוצים דגלים. שנאמר נרננה בישועתך ובשם אלוקינו נדגול. גם אנחנו רוצים דגלים. אמר הקדוש ברוך הוא למוישה, לך תגיד להם, כן, יש אישור, יש דגלים. איפה דגלים? שנאמר, כתוב בפסוק, כי ימלא השם כל משאלותיך. עד כאן הדברים שכתוב בחז"ל במדרש, במדבר הבא, פרשה ב'. בא ספר מאור ושמש בפרשת במדבר, מביא את המדרש הזה, ושואל שאלה מאוד יפה, ויעני את בית היין זה סיני, ודגלו יעבה, שכל אחד מהמלאכים לקח דגל. שואל הספר מאור ושמש, שאלה מאוד יפה, מה זה הם ראו שהמלאכים הולכים דגל? גם אנחנו רוצים דגל. מה אתם חושבים, שדגל זה משהו סתם קרה? מלאך יכל ללכת עם עוד דברים. למה אמרתי, ראינו המלאכים באים עם כנפיים, גם אנחנו רוצים כנפיים. למה לא ביקשתם? ישר, תהיו מלאכים.
מה הם התלבשו על הדגל? תגיד רבו לשם, ראיתי המלאכים עושים כנפיים, בשתיים יחסי פנה, בשתיים יחסי רגלה, בשתיים יופף. רבו לשם, תראית איזה יופי הכנפיים, ראיתי אותם, לא צריך לעמוד בפקקים, תעשה כנפיים. נבוא מלמעלה לשיעורי תורה, במקום לנסוע עם וספה, בוא תן לנו אוטו, יעשה ימיית ככה, שירות מיוחד לרבנים, נעוף מלמעלה, ננחת בשיעור ממקום למקום, צ'יק צ'ק. לא, אתם תיסעו עם אוטו, עם רכב, לאט לאט, רק דגלים. מה צריך דגלים? שואל רבי קלונימוס. קולמוס אפשטיין, מה פתאום? מי צריך דגלים? מה קרה? כך שואל הספר מאור בשמש, שאלה יפה מאוד. ואם אתה רואה שכנפיים הם לא ביקשו, ומה הם ביקשו? רק דגלים, סימן שהם לא רצו להיות מלאכים, הם רצו להיות בני אדם עם דגלים. והשאלה, מה פירוש הדבר בן אדם עם דגל? מה מונח כאן? שזה שאלה נוספת, שאלה אחרונה במקבץ הזה בלי נדר, מופיע במדרש בפרשת סקודי. המדרש נמצא בסוף פרשת סקודי, מדרש בשמות רבה כמדומני פרשה נ"ב. מעשה ברבי שמעון בן חלפתא. רבי שמעון בן חלפתא היה עני מרוד. הוא חוזר הביתה ביום שישי, אומרת לו הרבנית שלו, בעלי היקר, אין בבית מה לאכול לשבת. לא חלות, לא יין, לא בשר, לא דגים, לא מרק, לא לפתן, לא שתייה, לא חומוס, לא טחינה, לא חריים, כלום. נדה, כלום. אומר לה, שמעתי, אני הולך לארגן ארוחה. איך הוא מארגן ארוחה? אז בן אדם, אני בדור שלנו, מה עושה? יש פה לצידנו בסטפשיל, ניגש פה, ולוקח ארוחה, ברוך השם, בשפע, בסייעתא דשמיא. או, יש חלוקה למשפחות, אתה ניגש לשם ולוקח. הוא שם לא היה בסטפשיל ולא היה מאיפה לחלק. מה הוא עשה? הלך לשדה, עמד בתפילה ואמר, ריבונו של עולם, אני צריך אוכל לשבת. אני צריך אוכל לשבת! אתה עשית אותי, אתה הצרת, אתה עשית אותי, אתה אחראי על האוכל שלי, בבקשה, אני צריך אוכל. מה הקדוש ברוך הוא שמע לתפילתו? במלאך הביא לו אבן. אבן. הוא לוקח את האבן, אומר תודה רבה, הוא לא יודע כמה אבן שווה, הולך לצ'יינג'. יש צ'יינג' כאלה שפורטים, פורטים כסף ולוקחים פקדונות וערבונות, זה לא הצ'יינג' של היום. פעם היה אלה שמומחים בענייני לקחת ערבונות, משכונות. הוא ניגש אליו, הוא מוריד את הלופו, שם בעין, מסתכל, אומר פשש. האבן עזוב, אומר, אתה יכול לחיות, אתה בניך, בני בניך, בני בני בניך, עצוב כל הדורות, זה אבן, חבל הזמן, נקייה בצבע, חבל על הזמן. אומר, אדוני, תחזיק אצלך בכספת, תן 200 שקל. 200 שקל לשבת, אני צריך, אחרי זה נדבר על האבן. יפה מאוד. הולך לסופר וקונה חלות, עופות, דגים, לפתן, שתייה, חמוצים, כל מה שצריך, שתי סלים, חוזר הביתה לרבנית, אומר ברוך השם, הרבנית, יש אוכל לשבת. מאיפה זה? שואלת הרבנית בן חלפתא. אומרת הרבנית, ביקשת אוכל, סידרתי. מה את שואלת איפה? סידרתי. אומר, אני אומרת לך, אני לא אוכלת מזה כלום, עד שאני לא יודע מאיפה זה. אומרת, מאיפה זה? התפללתי לקדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא שמע את התפילה, נתן, שליח הביא לי אבן, הלכתי לצ'אנס, נתן לי 200 שקל. אני אומר לך, אני לא תואמת מזה שום דבר, אתה רוצה, תאכל אתה. אני לא אוכלת מזה כלום. למה? פשוט מאוד. אני לא רוצה שיהיה השולחן שלנו בעולם הבא חסר, והשולחן של החברים שלנו מלא. למה? אם קיבלת אבן, הורידו לך מהשכר בעולם הבא. אומר היפה תואר, לא שהיא קנאה במישהו שיש לו שולחן מלא. היא לא רוצה שולחן חסר. אם אתה רוצה שאני אוכל, תבטיח לי. שמה? מוצאי שבת? אתה הולך לצ'אנג', מחזיר לו 200 שקל, לוקח האבן, הולך ליער ומבקש שיקחו את האבן בחזרה. בסדר, רבנית. מוצאי שבת נטפל בזה. בינתיים בוא נאכל. בסדר, אוכלים, שבת. נגמר סעודה שלישית. הלך להתפלל אצל רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא. נכנס רבי יהודה הנשיא, כולם עוזבים את הבית מדרש, הוא נשאר אחרון, אומר רב שאל שאלה, הוא אומר, כן, זה הסיפור שהיה לי. עם אשתי, לא היה מה לאכול, הבאתי, ברוך השם. הבטחתי לאשתי, מוצאי שבת אני מחזיר את האבן. הוא אומר לו, למה צריך להחזיר את האבן? קיבלת מהשמיים, קח אותה. הוא אומר, לא, לא, היא מפחדת שאם אנחנו קיבלנו אבן, מה יהיה? השולחן שכולם יהיה מלא ולנו יחסר. הוא אומר לו, רבי, אתה מפחד שיהיה חסר? אני נותן לך עכשיו פתק. מה שיהיה חסר, אני ממלא לך משלי. מה שחסר, תגיד, מה חסר לך? תבקש שיורידו אישור שלי, בבקשה. קח את זה, שים אצלך ביד, חבר קדיש שישימו אותך ביד, ותבוא למעלה, תגיד, נא. הנה. קיבלתי מרבי, חוזר הביתה, מבסוט, מחוייך, יש אבן, ברוך השם, נגמרה הצרה. חוזר הביתה, אומר לאשתו, הייתי אצל רבי, ורבי אמר שאם יחסר, הוא ייתן לנו. מי אמר? מי אמר? רבי יהודה הנשיא. מה אתה אומר? אפשר לדבר איתו? כן, יופי. הולכת הרבנית אחרי הבדלה, הולכים לרבנו הקדוש, אומר, אתה אמרת לבעלי
שאם יחסר אתה נותן? אומר, כן, כן. וכי כלום, שואל את האישה, רואה אדם את חברו בעולם הבא? מה, אנחנו נראה אותך, אתה תראה אותנו? מה פתאום? וכבר אמר החכם מכל אדם, כי הולך אדם אל בית עולמו. עולמים לא נאמר, מה נאמר? עולמו, מה זה עולמו? לכל אחד יש עולם משלו. אתה תהיה בעולם של עשירים שהתנסו בניסיון העושר, ואנחנו נהיה בניסיון של עניים שהתנסו בעולם, אנחנו לא ניפגש. זה לא כמה שאתה חושב, כאן נפגשים בשעה 2 בצהריים לארוחת צהריים משותפת, ויש מה שנקרא יוצאים לשופינג, לא נפגשים בעולם הבא, כל אחד יש את הבודקה שלו, העולם שלו, ושם הוא יושב, לא ניפגש. רבי יהודה שמע מזה, אומר רבי שמעון בן חלפתא, תשמע, היא צודקת, צודקת, בבקשה, ככה אבן תחזיר בחזרה. נו, הולך רבי שמעון בן חלפתא, משיג 200 שקל, לקח מהראש כולל לחשבון המשכורת של ראש חודש, החזיר לו חזרה 200 שקל, לקח את האבן, הולך ליער, אומר רבי שמעון, תיקח את זה שלום בית. שלום בית, תציל את הבית שלנו, במלאך לקח. אומרים חז"ל, גדול הנס, גדול הנס שלקיחת האבן בחזרה יותר משעה נתינה. כי מהשמיים נותנים, אבל לא לוקחים בחזרה. כך כתוב בחז"ל הקדושים. יפה מאוד. אני רוצה לברר מה פירוש הדבר. כי הולך אדם לבית עולמו, לכל אחד יש עולם משלו. עד כדי כך שאדוננו הרמח"ל, בספרו מסילת ישרים, שהחופץ חיים ארגון מווילנה אמר שאין במסילת ישרים לא חסר מילה אחת מיותרת. הוא עבר על הספר מילה אחת אין מיותרת בדברי רמח"ל הקדושים. מותח אדוננו הרמח"ל את ספר מסילת ישרים ואומר, יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה שהתברר והתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו. לא כתוב מה חובתו בעולם, מה חובתו בעולמו, לכל אחד יש עולם משלו. מה זה כל אחד עולם משלו? כדי להבין את הדבר, בואו ברשותכם נלמד קטע ברש"י בפרשת השבוע. רק את הרש"י הזה צריכים להקדים לו הקדמה. הקדוש ברוך הוא אומר למוישה רבינו, צריך להגיד לעם ישראל להתכונן למעמד הר סיני, צריכים לפרוש. כל אחד יפרוש מביתו, יפה מאוד. חוץ מזה אומר לקדוש ברוך הוא, תגיד לעם ישראל שאסור להם לעלות להר. למה? מי שיעלה להר ויגע בקצהו, כל הנוגע בהר, מות יומת. מה הפסוק הבא? לא תיגע בו יד. למה? כי שכל יסתכל לו ירו ירא, אם בימיים איש לא יחיה, במשוך היובל, למה יעלו בהר? לא הבנתי, כתוב לך פסוק קודם. כל הנוגע בהר, מות יומת. למה אתה צריך להגיד לא תיגע בו יד? אמרת קודם, אסור לך לעלות בהר, הוא נגוע בקצה. אמרת, אסור לגוע, נכון? אז מה אתה אומר לא תיגע בו יד? מה חשבתי, עם הרגל? מה אתה אומר לא תיגע בו יד? מה אומר לא תיגע בו יד? חוץ מזה, אמרת כבר פעם שמות יומת. למה צריך להגיד עוד פעם? מי שואל את השאלה הזאת? ראש על התורה, דעת זקנים על התורה, שניהם שואלים את השאלה הזאת פה אחד, ואתם יודעים מה הם אומרים? אמר הקדוש ברוך הוא למוישה אסור לעלות להר. וגם אם מישהו יתפלח לך ועלה להר, אסור לך לרדוף אחריו. למה? התחיל מעמד הר סיני ואחד עלה. אז מה תגיד? הלו, בוא נרוץ אחריו. אומר לו, לא, אתה לא רץ אחריו. אם הוא עלה להר, אתה נותן לו לעלות. לא תיגע בו יד, אתה לא נוגע בו. אתה נותן לו לעלות. אז איך אני הורג אותו? אומר הראש, אתה יודע איך אתה הורג אותו? קח אבנים, תתחיל לזרוק עליו, שהוא אחרי זה, היי, היי, ויקפוץ למטה. תזרוק עליו. אם לא הולך, יש חיצים. תח, אחד, תיים, שלוש, אתה לא עולה בהר. שמעת? אומר גנש כאן הזרה כפולה. אתה לא עולה, ומישהו מקומך יתפלח ועלה למעלה, אתה יורה בו, או זורק עליו אבנים, או זורק חיצים, אתה לא עולה אחריו. למה? כמו כהן גדול בקודש הקודשים כשהוא מת, נכון? מישהו היה נכנס להוציא אותו? מה? או חבל, על פי מה שכתוב בזוהר, או מה? או ביחין או בו, אז כתוב במלאך ודוחף אותו החוצה. אתה לא נכנס לקודש הקודשים. שמע, הוא מת, בוא אולי אחייה? אומר, עזוב אותך אחייה, תמשוך עם הכבל, תעשה אחייה בחוץ. אתה לא נכנס בפנים. אומר הקדוש ברוך הוא, תזכור, אתה לא נכנס להר. גם אם מישהו יתפלח עלה למעלה, אתה לא עושה לו כלום, אתה לא רץ אחריו. או עם אבנים, או עם חיצים, אומר הראש. לכן באה התורה ואומרת פעם נוספת. יפה. לאחר מכן, משה רבינו אומר להם, רבותיי, צריך לפרוש. רבותיי, ההר הזה קדוש. השאלה שכל אחד שואל את עצמו, והאור החיים שואל אותה, לא הבנתי. מילא לפרוש, אני מבין, צריך להודיע להם מראש. למה צריך להודיע להם כל כך הרבה ימים קודם שאסור לעלות להר? בשביל מה הוא אומר? כל כך הרבה ימים קודם לפרוש, צריך לדעת קודם לפרוש מהאישה, אבל מה צריך לדעת? העניין שלא לעלות להר. כותב האור החיים הקדוש, ודאי שאין זה מצוות הגבלה,
על הרגע. לא שאסור מעכשיו, אלא מה? הכוונה לעתיד. כוונה בעוד כמה ימים אסור לעלות. אז למה צריך להודיע קודם? כי ירגילו את עצמם להתרחק ממנו בשלושה ימים. כדי שירגילו את עצמם, אסור להתקרב להר. חוץ מזה, אומר האור החיים הקדוש, גם המקום הזה מקבל הירואים. גם זה נהיה מקום של קדושה. אתה רואה, זה הר, בוא אנחנו נקבל, פה הר, זה הר, אנחנו נקבל, פה הר, זה נראה שנקבל תורה, זה הר, זה הר שנקבל תורה. אתה מדבר על הר, אסור להתקרב, זה כבר מקבל מקום, אומר, אתה רואה, בעזרת השם מחר, כאן נקבל תורה, בעזרת השם מחר, לא שאסור לגעת בו עכשיו, אבל עצם זה שאתה אומר, תיזהר בהר, ואתה מקדש אותו, ואתה אומר כמה הר הוא קדוש, זה מרומם את המקום הזה, כך אומר הקדוש ברוך הוא, יפה מאוד. אחרי שמשה רבינו כבר אומר להם, שאסור לרד להר, ואסור לגעת בהר, חוזר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו ואומר בבקשה, רדע עד בעם, פן ירצו אל השם לראות, ונפל מנורה. בבקשה, תרד למטה, ותגיד להם שלא יעלו להר, כדי שחת וחלילה לא יקבלו עונש וימותו. רבותיי, הוא כבר אמר להם פעם אחת. כבר אמר פעם אחת. למה צריך לרד עוד פעם? ויאמר משה אל השם, לא יוכל העם לעלות אל הר סיני. הם לא יעלו. למה? כי אתה עדות בנו למור, הגבל את הר וקידשתו. ריבונו שלם, כבר אמרת לנו לא. אם אמרת לנו לא, אמרנו להם, די מספיק. שואל הראש, שואל דעת זקנים בעלי התוספות, לא הבנתי. ואם הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד פעמיים, אסור? אם הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד שלוש פעמים, אסור? מה זה כבר ידעת בנו? אני יודע. אז רשי אומר, מעידים לפני מעשה, אומר רשי, ומעידים בשעת מעשה. ואם זה לא בשעת מעשה, אני רוצה שתגיד להם שלוש פעמים, זה לא טוב? כמה פעמים כתוב בתורה לא לדבר לשון הרע? כמה פעמים? למה? כבר אמרת פעם אחת, נוטה להכיל במך, למה צריך עוד פעם? לא, פעם אחת נוטה להכיל במך, ופעם אחת כתוב כך, ופעם אחת כתוב כל מיני צורות. כמה עשרות ישנם? שואל הראש על התורה, לא הבנתי. כבר אמרתי, אומר, אתה אמרת, תגיד עוד פעם. וחוץ מזה, שואל הראש, אומר, אני לא מבין. ואם הקדוש ברוך הוא אומר, אמרת כבר פעם ופעמיים ושלוש, כלום יש תלמיד שאומר לרב, כבר אמרתי פעם. אתה עד. עבד עושה מה שבעל הבית אומר לו, אתה לא אומר לו, מה, עוד פעם נסחוב את המזוודה? הוא אומר, כן, עוד פעם נסחוב את המזוודה. מה, אתה עבד שלי, לא? אתה נמצא כאן בשירות האומה. מה אתה אומר לי עוד פעם? אני רוצה עוד פעם להגיד, מה זה השאלה הזאת? כך שואל הראש וכך הדעת זקנים בעלי התוספות, ועוד שואלים את זה, אור החיים הקדוש, ועוד, כולם מדברים על זה. אני רוצה לומר תשובה שכותב הראש על התורה ודעת זקנים, שניהם עונים את אותו תשובה. התשובה פשוטה מאוד. רבותיי, כשזה נגמר, שוב פעם הקדוש ברוך הוא חוזר למשה רבינו ואומר לו, לך תעיד בהם. רדע עד בעם, פן ירצו אל השם לראות ונפל מנורב. אחרי שמשה רבינו אומר לו, כבר יודעים מזה, הקדוש ברוך הוא תרד עוד פעם ותגיד. למה להגיד? אומר אור החיים, אומר אור החיים, כן ברמז, אבל הראש והדעת זקנים שהם אומרים בגלוי. משה רבינו היה בטוח שהוא לא עולה להר סיני בשעת מעמד הר סיני. לא הוא ולא אהרון. ולא כהנים, ולא נדב ואביהו, אף אחד לא עולה, ולא אלעזר ואיתמר, אף אחד לא עולה. כולם נשארים למטה עם העם. הקדוש ברוך הוא יורד על הר סיני, ומשה רבינו רואה את מעמד הר סיני בדיוק כמו כולם. אומר משה רבינו, ריבונו של עולם, אמרתי להם לא לגשת. חוץ מזה אומר, אני פה. אני פה למטה. אם אני רואה מישהו מתכוון לעזוב את הגדרות, לעזוב, לקפוץ מעל הגדר, אנחנו נמצאים פה אנשים, אנחנו לא לבד. אנחנו לא ניתן, אנחנו פה עם נשק, עם שמירה. אף אחד לא יתקרב להר. כבר העדות הבנו למור, הכל בסדר גמור. הם לא ירצו ללכת, למה? אני פה, אהרון פה, נדב ואביהו אלעזר ואיתמר פה, זקנים פה, מה יש לך לפחד? למה צריך עוד פעם להגיד להם? אומר לה, הקדוש ברוך הוא, לא, יש לך טעות. מה הטעות? רד עד בעם. למה צריך לרדת בעם? אתה יודע למה? כי אתה לא תהיה פה. למה אתה לא תהיה פה? מיד כאן הקדוש ברוך הוא אומר לו, אומר לו מיד, אתה תרד להם וקידשתו, ויאמר אליו השם, לך רד, ועלית אתה ואהרון עמך, והכהנים והעם אל ירצו לעלות אל השם, ונפרוץ בה. והקדוש ברוך הוא, יש לך טעות, אתה לא תהיה פה. והיות ואתה לא תהיה פה, אז צריך לחזור ולהעיד בהם פעם נוספת. למה, איפה אני אהיה? אתה עולה, ואהרון עולה, והכהנים עולים, יש מעמד אחר, זה משהו אחר לגמרי. אתה לא תהיה פה בשטח, אתה לא תוכל להזיר אותם, כי אתה לא פה. אומר רשי, איך הם עלו? משה מחיצה לעצמו, נכון? אהרון מחיצה לעצמו, כהנים מחיצה לעצמם, כל אחד יש לו מקום אחר, איפה לעמוד? משה רבינו עמד במקום אחד, אומר רשי, איפה הוא עמד? יכול אף אמינך, תלמוד לומר, ועלית אתה,
אמור מעתה, אתה מחיצה לעצמך, אהרון מחיצה לעצמו, כהנים מחיצה לעצמם, ומשה ניגש, כלומר אומר רשי, משה נכנס יותר מאהרון, ואהרון יותר מן הכהנים, ועם כל יקר, אל ירסו את מצבם, לא רוצה לשם. מה הפירוש דבר? כל אחד במחלקה. שלו, כותב רבינו בחיי, כותב אותו דבר המערם שפירה מלובלין, כמו שהיה בבית המקדש, היה מקום שרק הכהן גדול נכנס, איפה הוא נכנס? בקודש הקודשים פעם אחת בשנה, היה מקום שרק הכהנים נכנסו, והיה מקום שרק עם ישראל, החלוקה הזאת, כמו שהייתה בהר סיני, הייתה במשכן. אומר הרב המאיר שפירה מלובלין, שלכן משה רבינו, אומר הרמב"ן, שהשכינה שהייתה במשכן הייתה מעין השכינה שהייתה על הר סיני. מה זה קשור להר סיני השכינה? כמו שבהר סיני היה משה מחיצה לעצמו, אהרון מחיצה לעצמו, כהנים מחיצה לעצמם, ועם ישראל מחיצה לעצמו, ככה גם במשכן, כל אחד, יש מקום איפה יכול להיכנס, לא כל אחד ייכנס איפה שהוא רוצה. עד כאן הדברים, למדנו שמשה רבינו היה במעמד אחר, ואילו אהרון במעמד אחר, הכהנים במעמד אחר, כל אחד היה במעמד אחר. עם אלה הדברים, אני רוצה ברשותכם לעמוד על יסוד נפלא ביותר, שכאמור מקומו, ראיתי אותו פעם ראשונה, בספר שנקרא עלי שור, של הרב שלמה וולבה, הוא נמצא בשתי מקומות בעלי שור, אחד בחלק א', נמצא בחלק א', עמוד קוף למד זין, ואחד בחלק ב', מערכת האדם פרק ח'. אני רוצה לקרוא בפניכם את הקטע מהספר עלי שור חלק ב'. בביאור דברי המשנה באבות, אל תהי בז לכל אדם ואל תהי מפליג לכל דבר, שאין לך אדם שאין לו שעה ואין לך דבר שאין לו מקום. פירוש הדבר, לכל דבר יש מקום, לכל דבר יש זמן. דהיינו, לכל נברא יש מקום בעולם, כותב הרב וולבה, ויש עוד בחינת מקום, האדם בתוך הציבור. מה העמד של האדם בתוך הכלל? שמה? שגם זה שייך לעצם חייו. שכן האדם הוא יצור חברתי. לפני מתן תורה אמר קדוש ברוך הוא למשה רבינו, וגם הכהנים הניגשים אל השם יתקדשו, פן יפרוץ בם השם, אומרה שיתקדשו, יהיו עומדים להתייצב על עומדם. הרי שיש קדושה לעמוד במקום שהעמידו אותו, על האדם לעמוד במקומו בתוך הציבור. ואפילו אם רצונו בשעת מתן תורה להתקרב יותר להר סיני, אל ההר להיות יותר קרוב לשכינה, עליו להישאר במקומו ולא לזוז. וזוהי קדושה לעמוד במקום בלי לזוז. זה פירוש הדבר, יתקדשו. במה תקדש את עצמך? תקיים מה שאומרים לך ואל תזוז. זה מה שהוא אומר. ולכן עליו להישאר במקומו, וזוהי קדושה. אם יוותר על ההתקרבות כדי לעמוד במקום שעמדו עליו, וכן אמרו חז"ל, מגילין מילין, גילין גילין, חבורות חבורות, מביא הקדוש ברוך הוא לעולם. מת אדם מן הגיל, ידע כל הגיל. עבד אחד מן חבורה, תדע כל חבורה. לכל אדם יש מעמד במקומו, בקבוצה שלו, במשפחה שלו, בבניין שלו, לכל אדם יש את המעמד שלו. עם אלה הדברים, אני רוצה ברשותכם לעמוד על רעיון נפלא של הרב וולבה. הרעיון הבא לא מופיע בעלי שיעור, מופיע בדעת שלמה. הוא אומר יסוד נפלא, ואני רוצה ברשותכם קצת להרחיב בנושא עד כמה שנספיק היום בסייעתא דשמיא. את הדברים שלו הוא מבסס על הפסוק הזה, והודעת להם את הדרך אשר ילכו בה, אומר רש"י, מה זה? תורה, והדבר השני אומר רש"י, מה? אומנות. רבותיי, תשמעו יסוד נפלא שכותב רבינו, הרב וולבה, בשם רבינו בחיי, בספרו חובת הלבבות, רבינו בחיי הראשון, בחובת הלבבות, בשער ג', שער הביטחון. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה יפהפייה, ששואל חובת הלבבות, שער הביטחון, תגיד, שואל הספר חובת הלבבות, מאיפה יודע חתול שעכבר זה טעים? חשבתם פעם? שאלה של אחד מרבותינו הראשונים, אלף שנים אחורה. מאיפה יודע החתול שעכבר זה דבר טעים? מאיפה הוא יודע? תאכל קודם כל גזר, חסה, קולרבי, טונה, אחרי תקנה שפרוטים, אחרי תקנה סול, ואחרי תראה, לא הולך סטול, אחרי תנסה עכבר. כן, ישר עכבר. מה, מאיפה מי לימד אותך?
טוב, יש לי תשובה לעניין, אבל כרגע נשאיר את זה בצד. זה שיחה שלמה. יש עוף שנקרא בשם, הוא קורא לו שלדג, אנחנו קוראים לו סקנאי. סקנאי, אתם יודעים מה זה סקנאי? יש לו כזה סק פה, יש לו מקור של מטר, ולמטה יש סק. נקרא סקנאי על שם הסק. הוא מכניס את הראש שלו לבריכות דגים, עומד עם הפה פתוח, מגיע קרפיון, חושב שמי יודע מה יש שם בפנים, הוא נכנס לביקור, פום, סוגר, ולפעמים נכנסים שתי קרפיונים, ואתה רואה פה בסקית שלו, הוא נהיה חזן. אתה רואה אותו פתאום, זה זז לו ככה, אתה חושב שיש לו התחלה של פרקינסון או משהו. הוא זה, פשוט נכנסו לו קרפיונים בפנים. שואל החובת הלבבות, לא הבנתי. למה הוא לא מנסה לאכול קודם חסה? יש חסה אייזנברג חתוכה, שים בזה מיונז, רודף אלף האים, תאכל חסה, תזיז אותה ככה. למה צריך קרפיונים להוציא מהבריכה? מי לימד אותו לקחת קרפיונים מהבריכה? כך שואל, רבותיי, יש לנו גם עוף כזה, נקרא שלדג. מה זה שלדג? שלדג זה לא סקנאי, שלדג זה משהו יותר קטן, הוא תופס קטנים כאלה, לא גדולים, הוא לא מכניס את הפרס, הוא קטנים. התרגום קורא לו שלינונה, כך קורא לו התרגום, הוא שולד דגים, יפה מאוד. רבותיי, בא חובת הלבובת ואומר, הולך לכיוון נוסף. רבותיי, יש עבודות שהן קשות לגוף. לסחוב לבנים, עבודה קשה מאוד, נכון? לסחוב לבנים. לא כמו היום, יש מנוף, 40 קומות. פעם סחבת שלוש לבנים, אתם זוכרים? סחבו לבנים, יש אנשים סוחבים קורות, יש אנשים חוצבי ברזל, מוצאים ברזל, נחושת, נכנסים בתוך מעווה אדמה, דופקים, מוצאים לך, עבודות מפחות. אומר רבנו מחיה, ויש עבודה קלה, עבודה קלה מאוד. פקיד, הוא אומר, נכון, פקיד, חיית, מה עושה? יושב על כיסא. אין לו קושי, נכון? הוא קשה, צריך לסחוב משהו, לא, חוץ ומחה, זה הכל יפה מאוד. סנדר אולי יותר קשה, צריך לדפוק קצת יותר קשה. כל אחד בעבודה שלו. אומר, יש אנשים שלא עובדים שום כל השבוע, בסוף נופל להם מזל. כמו מה? מטווחים. מטווחים מה עושה? יושב רגל על רגל, מפרסם, מחירה דירה, מחירה דירה. יושב שבוע, מרים, אומר, לא אקטואלי. הולך מי שאומר, יש דירה ברחוב שואלי שמשון, הולך לראות, אומר, נראה לי, בוא חשב 7,000 שקל, תק, תיווך, 1.25%, וזה בפנים. שבוע שלם ישב על הכיסא, עשה ככה, לא חזור, אמר תהילים מהבוקר עד הערב, תק, נפל לו דג אחד, ברוך השם. יש אנשים צריכים ש-7,000 שקל, אתם יודעים כמה זמן לעבוד? כמה? חודש שלם, חודש שלם. אומר רבנו מחר, תגיד, למה בן אדם בוחר ואחד עובד בעבודת פרך קשה, ואחד עובד בעבודה כלילה? למה? למה כולם לא נהיים חייתים? יהיה כולם חייתים. יש 30 חנויות חייתים, ברוך השם, מהבוקר. בראבו. כולם מתווכים. עולם בככה, כבר 7,000 בסוף השבוע. מה צריך להיות מורה? מורה הולך מהבית ב-7 בבוקר, חוזר ב-4 אחרי צהריים, כמה מרוויח? כמה? 7,000 שקל, 8,000 שקל. מה מרוויח מורה? מורה, מה מרוויח? עובד מהבוקר, מה? יושב עם ילדים כל היום, כל היום. אתה מסוגל לשבת עם ילדים כל היום? הוא הולך עם ילדים, עוד שמח, ברוך השם, חוזר מעבודה, כולו בשמחה, היום לימדתי, אז מה לתגיד כיתה ח', לימדת הגמרא? אבל אתה עולה כיתה א', כיתה ב', כיתה ב' ללמד עם ילדים קטנים, הוא בא ב-8, קינדר לך נמלה, אתה אומר, תגיד, דוד, אתה לא, הכל בסדר איתך? תלך תעבוד בהייטק. אתה יושב על כיסא גבוה, מזגן עם השלט, אתה מכוון אותו, יושב עם המקלדת, הכל בסדר גמור, אתה יושב ככה, 17,000, 20,000, טק טק, בסוף החודש, מה קרה לך? מה, צריך עם הילדים? ותגיד, אני יכול לשבת מול מסך? אני יכול לשבת, אני צריך ילדים מול החיים שלי, מחייכים, אני צריך מישהו מחייך, אני צריך מישהו שאני אומר, ואלבא לרקוד איתה המצב עם ילדים, המחיה. אז אחד עובד עם ילדים, ואחד חייד, ואחד סנדר, ואחד אופטיקאי, ואחד גרפיקאי, ואחד אופטיקאי, ואחד עוקח, ואחד צבאי, ואחד חקלאי. הוא אומר, מה זה, איך זה נעשה החלוקה הזאת? איך זה נעשה החלוקה? כותב חובת הלבבות, הרב וולב מבאר אותו בהרחבה. יש דבר שנקרא שבב. אתם יודעים מה זה שבב? אתם יודעים מה זה שבב? אין פה אנשים, ברוך השם, אלה מחשבים. יש כזה דיוק קטן כזה. זה נמצא במחשב, שם נמצא כל המנוע של המחשב. כל הזיכרונות של המחשב נמצא בדיוק קטן. פעם אתם זוכרים, היה מתקנים גדולים כאלה, היו מכניסים שקופיות, אתם זוכרים, לפני 40 שנה. היום הזה משהו ג'וקים, נכנסים שם הכל, ברוך השם. שבב! החתול נולד עם שבב, בפנים, אתה תאכל אכבר, זה סוף הדרך. סוף הדרך. שלדג, יש לו שבב, אומר לו, אתה רואה הפה הזה, אל תאכל לי חסה, אל תהיה אדוני.
זה, תכניס את זה בתוך המים, נכנס אותו. אותו שבב נכנס בראש של הבן אדם. מה? אתה תהיה מורה. אתה תהיה מורה. אתה תהיה מחשבים, אסור לך לראות אנשים מול העיניים. אתה צריך לראות רק מסך. כל היום מסך. יפה מאוד. אחד, סבל. אחד, אופטיקאי. יפה מאוד. שואל חובת הלבבות, תגיד איך יודעים? אומר חובת הלבבות, אתן לך דוגמה. כמובן, זה לא דוגמה חס וחלילה, אל תיקחו את זה דוגמה כללית. בן אדם נולד עם שרירים. מכירים? יש אדם נולד עם מבנה גוף. יש לו מבנה גוף, אטלטי. ראיתם פעם כאלה? אתה מבקש ממישהו העברת דירה. היום כל אלה שמעבירים דירות מזה, כולם רוסים. ראיתם רוסים באים להעביר דירה? 2 מטר. כל אחד יש לו פוטין בצד אחר. כאלה. 2 כאלה. יש לו את המשנה של רבי יהודה בן תמה, קל כנשר, רץ כצבי, גיבור כהרין, הוא עושה ככה, אתה רואה את הנשר, פותח כנפיים, הוא בא אומר, שלום, איפה המקרר? אתה אומר, וואלה, כשלא יסחוב אותי, כך מקרר, כך הכל, הכל בסדר גמור. הוא נכנס הביתה, שוכב מקרר 16 קוב של המקור, שם אותו על הגב, לא ילזיז אף אף אפילו, טק, מרים על הגב ויורד. אתה לוקח חבילות ספרים, 4 חבילות של שס וילנה, הוא שם מאחורה, ויורד מדרגות, ויש עוד חבילה על הראש ככה. בראבו. אני הייתי נופל 18 פעמים במדרגות, עם חבילה אחת, וזה הפופאי הזה הולך. למה? אומר חבית הלבבות, אתה יודע למה? יש לו ראש קטן וגוף גדול. השבב שלו, כזה צ'יפ קטן יש לו. הוא אומר, תשמע, אין לך שכל, רק תסחוב כל היום. זהו, זה העבודה שלו. לעומת זה, אומר, יש בן אדם, ראש גדול וגוף קטן. מה תעשה? הוא שברירי. אבל הראש שלו גדול, מה תיתן לו לסחוב מקררים? הוא סוחב מקרר, אתה חוסך מצבה, נופל עליו, והוא נקבר תחת המקרר, אתה כותב פה נטמן, נגמר הסיפור. תגיד, תיתן לו לסחוב? למה? גוף קטן וראש גדול. אז מה אתה נותן לו? מה אתה נותן לו? מחשבים. יפה מאוד. לכל אחד מתאימים את התוכנה שלו. יש בן אדם, צריך לשבת 17 שעות ביום. הוא ככה, הוא אוהב לשבת, לשבת על כיסא, הוא מכוון אותו ימין התמולה. מה הוא? נהג אוטובוס. שב כל היום אוטובוס, נפלא. אתה נותן לבן אדם אחר לשבת באוטו, שעתיים, הוא נהיה משוגע, בעיקר אם יורד גשם. כל הזמן. הוא נהיה מטומטם מזה. יש אחד אחד, שמע, איזה יופי, רושם. נוסע 10 שעות, מקריית מוסקין עד אילת, ברוך השם, מבסוט, וישרים עובדים כל הזמן, הוא עושה איתם ביחד, ימין השמאלה. אחד יגיד, תגיד, איך אתה מסוגל לנסוע? אני היה לי רץ פה ג'וק כל הזמן, הייתי משתגע. כל אחד מתאים לו הג'וק שלו, חובת הלבבות ביחד עם הרב הולבה. רבותיי, זה דבר פלא, פלא מופלא. יש אחד עובד מתווך. מתווך יושב על כיסא שבוע בלי שום פרנסה. שבוע שלם. הלו, אין, הלו, אין. יש, יש, אין, אין. בסוף השבוע סוגר חוזה. שבוע שלם, חודש שלם הוא יושב בלי פרנסה. יושב על כיסא ורק מרים טלפונים. מ-9 בבוקר עד 6 בבוקר. כן, יש, אין לו. יפה מאוד. אבל בסוף החודש באה עסקה אחת, הוא מחר מחירה דירה בכמה כסף, סוגר 3%. על מה? על 150,000 שקל. נכנס כמה? על 150,000. 1.5 מיליון שקל, כמה נכנס? מכה אחת, 30,000 שקל, ברוך השם. אז נכנס ברגע אחד, נכנס מזכורת. יש אחד שמסוגל לעשות את זה? הוא מעדיף למכור קסמי שיניים חודש, בגרוש ליום. למה? אבל כל מן רואה אנשים, כן, בבקשה, קיסם, בבקשה. 10 אגורות, בבקשה, מה רצית? אמר שני קיסמים, בבקשה, 15 במבצע. מה? הוא צריך לראות אנשים כל היום. מה לעשות? כל אחד עם הג'וק שלו, כל אחד הולד עם צ'יפ קטן בשכל. מה לעשות? השלדג אומרים לו, תפוס דגים, תגיד בבקשה עכשיו לחתול לתפוס דגים. הוא לא יכול, יש לו שפם, זה לא נכנס בכלל. מה? בא השלדג, אומר, הופ, נכנס יפה מאוד. אומר הקדוש ברוך הוא לזה, אתה תרוץ אחרי חתולים. לא אני אומר את זה, חובת הלבבות מרבותינו הראשונים. זאת אומרת, שאם אתה הגעת למסלול, שאתה אופטיקאי, שאתה רואה חשבון, שאתה זה, תדע לך, זה לא סתם. מה פתאום אתה רואה חשבון ולא אופטיקאי? כי אתה לא מסוגל להיות אופטיקאי. לשים משקפיים, לשובב את זה עם השלט, אתה רואה חום או ורוד? אתה רואה את האלף ישר או הפוך? אתה רואה את החמש גדול או קטן? איפה אתה רואה יותר ברור? בימין או שמאל? זה לא בשבילך. למה? אני לא צריך לראות אנשים משקפיים וכאלה ולשים לו עדשה ימין או שמאל? לא בשבילי. אני רוצה לשבת עם הספרים, החשבונות, ורואה כל הזמן חשבונות. לא רואה אף אחד. יש אחד אחר, אומר לא, אני צריך להזיז את העין, למה שיראה טוב בעזרת השם, ותחזנה עינינו, שבעזרת השם, העיניים שלו יהיו ותחזנה לקראת ביאת משיח, אני אסדר לו. כל אחד, הקדוש ברוך הוא מכניס את הצ'וקי לו בפנים, ועל פי זה זה עובד. רבותיי, למה הבאתי את כל זה?
מסיבה פשוטה מאוד. רבותיי, אומר הרב וולבה, כמו שזה בפרנסה, ככה זה בתורה. כמו שזה בפרנסה, ככה זה בתורה. רבותיי, ישנם אנשים שלומדים בישיבה ולומדים בכולל. ולומדים כל החיים אותו סדר, לא משתנה הסדר, כל החיים אותו סדר. וישנם אנשים שלומדים כל אחד את הדבר שלו. אחד לומד מה? אחד לומד ממונות, הוא רוצה להיות דיין בדיני ממונות. אחד רוצה מה להיות? הוא רוצה להיות דיין בענייני גיטין. הוא מומחה לענייני גיטין. גיטין. כל היום יושב בבית הדין, מסדר גיטין. אחד אחר, כל היום מה? דן דיני ממונות, ויכוחים ימין השמאלה. רבותיי, יש אנשים שלומדים כל החיים שלהם, כל החיים שלהם. מה לומדים? הלכות תומה וטהרה. תומה וטהרה. נולדו בגיל 21, נכנסו לכולל, לומדים הלכות תומה וטהרה. אתה פה, יש להם אחרי 40 שנה. מה אתה לומד? תומה וטהרה, אומר, כמה תומה יש בעולם? 41 שנה תומה? אומר, תמיד, עוד 100 שנה נלמד, לא יגמור את התומה. תלמד קצת שבת, אבלה. שבת, אומר, יודע שבת, עושה מה תומה. כל אחד לומד מה שהלב שלו חפץ. אלא מה? אתה לא יכול לדעת מה מתאים לכל בן אדם. איך תדע? כל אחד נמשך לתחום שלו. כותב החופץ חיים בשם הגרו, ותורתו ינגה יומם ולילה, ותן חלקנו בתורתך, לכל יהודי יש את החלק שלו. מאיפה תדע מה החלק שלך? השאלה למה אתה נמשך. כמו שאתה נמשך לעבודה מסוימת, אתה נמשך גם לתורה מסוימת. אז אחד משניות, והשני גמרא, והשישי הלכה לעשו כשמייתא דדיו הלכתא, אז הוא לומד שולחן ערוך, אליבא דה גמרא, ואחד לומד תורה, ואחד לומד נביא, ואחד לומד גם תורה וגם נביא וגם משנה. כל אחד, הקדוש ברוך הוא דוחף אותו לעניין הזה. מאיפה תדע מה מתאים לי? מאיפה תדע? כמו שאתה יודע מה הפרנסה שלך, ואתה נמשך לפרנסה הזאת, כל אחד נמשך לפרנסה שלו, מה פתאום אתה ללמוד אופטיקה? מה פתאום אתה ללמוד רוקחות? אני אוהב רוקחות, אני אוהב ארון כזה מסודר, שאתה עושה פשש ונמשך עד לפה, ויש בפנים שם מוקסיפן פורטה. מה, אני אוהב את זה, מגירות כאלה ארוכות, ונמשך עד לפה, ואז בפנים יש... מה אתה אוהב? אני אוהב כזה קופסאות, מה, נשארתי דפוק מהזה, ואני אוהב קופסאות מסודרות, מה לעשות? כל אחד, דמה, קרקוש, בואו נכנס לך את זה. אותו דבר, אומר הרב וולבה, אותו דבר בתורה. אחד יש לו טעם במה? בגמרא, אחד יש לו טעם במשנה, אחד יש לו טעם בפרשת שבוע, אחד ברמב"ן, אחד באור החיים הקדוש, ואחד בכל התורה כולה. למה? כי הוא נולד עם מוח גדול. כמו מרן הגאון רבי חיים קניבסקי, שיודע את כל התורה כולה, אז את כל התורה כולה. מה יש לו טעם? בגמרא, במשנה, בהלכות, באגדות, בדברי תורה, בדברי סופרים, במה שאתה רוצה. כולל מה? כולל שבילי דרקיע. יש ספר מפורש של רבי חיים קניבסקי, על מה? על רזיאל המלאך. רזיאל המלאך, ביור של רבי חיים קניבסקי על רזיאל המלאך. מי פתח פעם רזיאל המלאך? שמנו אותו בדלת לשמירה שלא יבואו גנבים. פתח לנו את הספר, התחיל להסביר לנו מה יש לנו בבית. תקרא מה יש שם, מה נעשה פמליה של מעלה, תקרא מה שיש שם. מרן הרב עובדיה יוסף, כל התורה כולה בכל כיוון אפשרי. מה? כי הקדוש ברוך הוא נתן לו רצון לעסוק בכל התורה כולה. אבל יש אנשים שלא בנויים לזה, לא בנויים. מה תעשה? אתה בא עכשיו, אתה אדם מאוד נחמד, ואתה שולט בסוגיות מפוצצות שבשס. תוקפו כהן, איזה סוגיה, אתם יודעים איזה סוגיה תוקפו כהן? חבל הזמן. אתה בא לשיעור ביום חמישי בערב, שאנשים גמרו את השבוע, באים לשיעור, ואתה נותן להם שיעור עכשיו בתוקפו כהן. מי משתתפי השיעור? סבלים, נהגי אוטובוסים, בעלי מכוניות, ברוך השם, בעלי מסעדות, בעלי חנויות, באים לשיעור. רבותיי, אני רוצה לומר לכם סוגיה בתוקפו כהן. כמה זמן נראה לכם יחזיק מעמד השיעור? בתוך 10 דקות כולם מסכימים איתך. פה אחד, כולם מסכימים. למה כולם מסכימים? אתה רוצה לשמור אותם לילה? אתה רוצה באשמה, אתה רוצה בתשע בערב, אתה רוצה ללמד אותם תוקפו כהן? זה הזמן תוקפו כהן? האנשים האלה תוקפו כהן? תתחיל עם מה? קצת פרשת השבוע, תן להם וורד, שאלה של הרמב"ן, תשובה של הספורנו, שאלה של הקליאות, קוראים תשובה של הראש של התורה, וורד יפה, דבר מוסרי, יש לו מה להגיד על השולחן, גם אם הוא זוכר חצי וורד, זה גם לא רע. אז הוא חוסר חצי, אומר, הוא אמר משהו, אני לא זוכר, הוא אמר חזקוני משהו. הדבר שלו, הולכים לראות, זה חזקוני. מה תגיד לו, תוקפו כהן? הוא אומר, מי תקף את מי? הוא אומר, לא הבנתי בסוף מי היה. מי השתתף בתקיפה? הוא לא יודע מה קרה. אתה רוצה, תלמד מה שקשור לאנשים? מה תלמד אותם דבר שלא מתאים? רבותיי, עם אלה הדברים, נחזור בחזרה לנקודת ההתחלה. כותב המבית בספרו בית אלוקים,
רבי יוסף חדר בחזרה מעולם הבא, אומר בלגן. מה בלגן? עולם הפוך הייתי. מה? הרב החשוב יושב למעלה, קומה 42, והנגר יושב למטה, קומה 2. בלגן. לא, הכל בסדר גמור. מה? אומר המבית. הקדוש ברוך הוא ברא בן אדם עם צ'יפ קטן. יש לו מוח קטן וגוף גדול. מה? הוא סבל. סבל. יפה מאוד. הוא מגיע בשש בערב, אחרי עבודה ששחב והעביר שתי דירות היום. קשה, שחב קשה, עוד לפני שבאו הרוסים. שחב, עבד קשה. בא אחרי זה, אחרי מקלחת, מגיע בשש בערב, לומד שתי דפי דף היומי. לומד דף היומי, אחד במועד קוטנו, ואחד הוא לומד גם מסכת מגילה, לקראת פורים. יפה מאוד. שתי דפים ביום. ערני, בשמונה עוזב, הולך הביתה לישון. יפה, הוא צריך לקום בחמש בבוקר, הולך לישון בתשע, הוא כבר ישן. כל יום שתי דפי גמרא על השעון. למה? כי מנת המשקל של הצ'יפ שלו, כמה היא? שתי דפי גמרא. לא נכנס יותר. הלוואי שתי דפי גמרא והוא זוכר. לעומת זה כותב המבית, הרב של הבית הכנסת, יש לו מוח גדול. הוא יודע תורה ומשנה והלכה והגדות, ודברי תורה ודברי סופרים, שוכנור וטור והכל. הוא יכול ללמוד 20 דפי גמרא ביום. 20 דפי גמרא. וכמה הוא למד? רק 15. 15. אתה יודע איפה הוא יישב? בשורה 42. למה? מסיבה פשוטה מאוד. חסר לך 5 דפים לכל אורך החיים שלך. אומר המבית, אחד שישלים 2 דפים ביום ועשה את המכסה שלו, הוא יושב בשורה ראשונה. ואחד שלמד 15 דפים ויכל לומר 20 דפים, הוא יושב בקומה 42. למה? כי הקדוש ברוך הוא מודד כל אחד כמה יכל לעשות וכמה עשה לאור הכוחות שלו. רבותיי, הבנו? מעשה איש ופקודתו ועלילות מצדי גבר, אומרים בראש השנה. יעלה זיכרוננו ופקדוננו. מה זה זיכרוננו ופקדוננו? כל אחד והתפקיד שלו. כי זכר כל היצור לפניך בא מעשה איש ופקודתו. רבותיי, אמרה רבנית בן חלפתא נכון, לכל אדם עולם משלו. לכל אדם עולם משלו. אחד נולד במזל של בבא קמא, ואחד נולד במזל של אור החיים הקדוש. אחד נולד במזל של הלכה, ואחד נולד במזל של אגדה. לכל אחד עולם משלו, אתה לא יכול לדמות אחד לשני. משה רבינו מחיצה לעצמו, אהרון מחיצה לעצמו. אומרים חז"ל, משה ואהרון שקולים. אתה מעמיד את אהרון מול משה רבינו? אתה מעמיד את משה רבינו מול אהרון הכהן? פה אל פה אדבר בו במראה בלא בחידות ותמונת השם יביט? וכיצד לא יראתם לדבר בעבדי במשה? אתה שם אותו מול אהרון? אך אתה לא אומרים שקולים? שקולים כן, כל אחד עשה את העבודה שלו כמו שצריך. אהרון עשה את עבודתו כשהוא היה כהן, ושעשה שלום בית 40 שנה במדבר. אז הוא עשה את העבודה שלו. לעומת זה, משה רבינו נותן התורה, עשה את העבודה שלו. לכל אחד עולם משלו. משה מחיצה לעצמו, אהרון מחיצה לעצמה, לכל אחד יש מחיצה משלו. אמרה רבנית בן חלפתא לרבנו הקדוש, אדם רואה את חברו בעולם הבא, איפה אנחנו נפגשים? לכל אחד עולם משלו. אני נולדתי עם צ'יפ קטן, ראש קטן וגוף גדול. מה אני יכול להבין? דף אחד בגמרא, שתי דפי גמרא. אני יכול להבין קצת פסוקים בנביא, אני יכול להבין קצת פסוקים במשנה. זה מה שאתה יכול להבין, מיצית את זה עד הסוף, זה הכוח שלך, ואתה בטוח שאתה לא מרמה את עצמך, ואתה באמת לא יכול יותר. אומר המבית, אתה יושב בשורה ראשונה. אבל אם אתה יכול יותר, ואתה לא עשית למרות שלמדת 15 דפים, איפה תשב? בשורה 42. למה? כי לא מיצית את הכוחות שלך. אל תרמה את עצמך. רבותיי, לכל אחד יש כוחות. עם ישראל ראה שגם ירדו למטה. ירדו למטה המלאכים עם דגלים. שואל הספר מאור ושמש, למה הם לא ביקשו כנפיים? גם אנחנו רוצים דגלים שנאמר נרניה בישועתך ובשם אלוקינו נדגול. שואל מאור ושמש, אתה רוצה להיות מלאך? תבקש גם כנפיים. אומר לו, אני לא רוצה כנפיים. אני בן אדם, אני רוצה דגל. מה זה דגל? אומר מאור ושמש, לכל אדם, לכל מלאך יש תפקיד. לגבריאל יש תפקיד, למיכאל יש תפקיד, לאוריאל יש תפקיד, לכל אחד יש תפקיד. כל אחד יודע את התפקיד שלו, ואז מה? מיכאל לא נכנס אצל רפאל, רפאל לא נכנס אצל גבריאל, זה כל אחד התחום שלו. אם אומר שלום, גם אנחנו רוצים דגלים, שכל אחד ידע מה התפקיד שלו. ימלא השם כל משאלותיך, אומר לו, תגיד למשה רבינו, משה רבינו, אתה תידע כל אחד עם התפקיד שלו. איפה מתחילים בעיות? איפה מתחילים בעיות? שכל אחד נכנס לתוך הדברים של חברו.
אם יש לך מרכז מסחרי עם חמש חנויות, מקולת, ירקות, בשר דגים, בית מרקחת וחומרי בניין, נכון? זה מה שצריך במרכז מסחרי, נכון? זה מה שצריך. אם כל אחד מוכר את מה שהוא מוכר, אין בעיות, הם חברים הכי טובים. הרוקח חבר של המקולת, המקולת חבר של הירקות, הרקות, הכל עובד בסדר. איפה מתחיל בעיות? שהירקות התחיל למכור ביצים. למה אתה מוכר ביצים? הוא אומר, כולם מוכרים ביצים, זה ביחד עם הירקות. אומר, למה זה גודל? הוא אומר, לא, אבל זה גודל כשזה נמצא בתוכו. מה אתה מוכר ביצים? ככה, יפה מאוד. איפה מתחיל בעיות? שמקולת מתחילה למכור אנטיגן. למה אתה מוכר אנטיגן? אומר, בן כהן לא מה לעשות עם זה, זה לא בודק כלום. אז זה רק כפית. אז אני מוכר את זה בתור כפית. אז מתחיל בעיות שכל אחד מוכר מה שלא קשור לשני, שם מתחילים הפצצות. רבותיי, אם כל אחד יודע את הפקס שלו, אין שום בעיות. אמרו עם ישראל, בבקשה ריבונו של עולם, נרננה בישועתך ובשם אלוקינו נדגול, גם אנחנו רוצים גלים, שכל אחד ידע באמת מה התפקיד שלו, שידע באמת מה הכוחות שלו, שידע באמת מה הוא יכול ומה הוא לא יכול. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, רבותיי, אחי ורעי, אומר רבי צדוק מלובלין, הבעיה היא קשה מאוד. איפה הבעיה? יש מושג של דימוי עצמי נמוך. אתם יודעים מה זה מושג? אני נולדתי דפוק, יישאר דפוק. אנשים, אתה שומע כאלה משפט, אני בן כל לא מבין כלום. כותב רבי צדוק הכהן מלובלין בצדקת הצדיק, אני מקריא לכם, עוד קוף נון דלד, כשם שהאדם צריך להאמין בהשם יתברך, כך צריך האדם להאמין בעצמו. אין לכם מושג איזה כוחות יש בכל אחד מכם. אל תגידו, אני אלמד רק קצת. אני יש לי מוח קטן. תנסה ללמוד יותר. תנסה לדעת יותר. שהקדוש ברוך הוא יראה שאתה רוצה יותר, הוא יגדיל לך את הצ'יפ. הוא יגדיל לך את השבב. אתה תצליח. כמו שאתה מאמין בקדוש ברוך הוא, תאמין בעצמך. כל אחד יכול לגדול. רבותיי, אנחנו נמצאים בפרשה של קבלת התורה. כתוב בחז"ל שהיה מעמד הר סיני, כל החולים נתרפו, כולם נהיו בריאים, ברוך השם, החלימו, קטועי ידיים, קטועי רגליים, עיוורים, חרשים, כולם הבריאו, שנאמר נעשה ונשמע. איך אתה שומע אם אתה לא שומע? שמעו, ויעמדו מרחוק, כל קטועי רגליים עמדו על הרגליים. מה כתוב? ויראו. מה הם ראו? הם לא רואים, ראו, זה הכל עברי. אומרים רבותינו, קריאה מעוררת את הזמן. כשאתה קורא קריאה בתורה דבר מסוים, אותם כוחות, אותם השפעות שהיה באז חוזר בחזרה. ובמעמד הר סיני נתרפו כל החולים. כולנו יכולים לעמוד בשבת קודש שיגמדו לקרוא את עשרת הדיברות. נבקש מהקדוש ברוך הוא שישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל ויתמיד בריאותם של הבריאים, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. תודה רבה. הקדוש ברוך הוא לזכות.